שלום לכולם, ערב טוב. תודה שהצטרפתם אלינו. אני רואה שאנשים עוד מצטרפים, אבל שעה 5, אז נתחיל, וככל שיצטרפו אלינו, נשמח. ערב טוב, שמי הילה קהנוביץ', אני מרכזת של תוכנית מדעים להייטק בפקולטה להנדסה באוניברסיטת תל אביב. זה יום פתוח אונליין במסגרת מתווה הקורונה שלנו. אני אעבור איתכם בקצרה על מה שמתוכנן לנו הערב. ומיד יציג את התוכנית פרופסור בני אפלבאום, ראש התוכנית, אחריו פרופסור דוד מנדלוביץ', סגן דיקן למחקר וקשרי תעשייה ויושב ראש ארגון עמיתי התעשייה של הפקולטה. ידבר על הקשר לאקדמיה, על הקשר של האקדמיה לתעשייה ומה אפשר לעשות אחר כך עם התואר. פרופסור משה צבירן, דיקן הפקולטה לניהול, ידבר על השילוב של הייטק פלוס ניהול. פרופסור ליאון ליידרמן מבית הספר לכלכלה, ידבר על הייטק פלוס כלכלה. הדר בן יעקב, סטודנטית שלנו מהמחזור הראשון בחוג לאחר תואר, שממש בקרוב מסיימת את התואר, תספר קצת מנקודת מבטה. בשש דוקטור יונתן אוסטרומצקי, אחראי האקדמיה לפרויקטים שלנו, יספר על הפרויקטים בתעשייה. שרה בן דהן, נציגת אגף רישום, תוכל לענות, גם תפרט על תנאי הקבלה והרישום, וגם תענה כמובן על שאלות בשש ועשרה, ואני אשלים ככל שאתבקש לגבי שאלות בנושא מידע כללי על התוכנית. זהו, בני? תודה. טוב, אז ברוכים הבאים אל היום הפתוח הווירטואלי הראשון שלנו עד כה. שמי בני אפלבאום, אני פרופסור בהנדסת חשמל באוניברסיטת תל אביב, ואני אספר לכם קצת על התוכנית, אני ראש התוכנית במדעים להייטק. ולפני שאספר לכם על התוכנית, אני רוצה להגיד כמה מילים. מה קרה לשקפים שלי? סליחה, רואים, נכון? אוקיי, כולם רואים? אתם רואים אותי? בסדר, אז אני אפתח ואגיד כמה מילים על שוק העבודה בהייטק, מנקודת המבט של המעסיקים. אז כמעסיק בחברת הייטק אני צריך לאייש הרבה תפקידים. בקצה הימני יש לי תפקידים שהם בליבה הטכנולוגית של החברה, תפקידים של מחקר, תפקידים של פיתוח. ובקצה היותר רך, יש לי תפקידים של מעטפת כללית, כגון מחירות, ניהול וכן הלאה, ובאמצע יש לי הרבה תפקידי ביניים, כן? אנשים שעוסקים עם הטכנולוגיה, אבל גם נוגעים בדברים אחרים, אנשים שעובדים למשל על משק הווב של המוצר שלי, ואנשים שעובדים גם בתחומים ממש אחרים, כיוון שהחברה שלי אולי עוסקת בתחומים אחרים שנוגעים בטכנולוגיה. למשל, אם החברה שלי עוסקת בעיבוד דאטה רפואי, ייתכן שיש לי ביולוג שמביא את ההבנה בביולוגיה, וכמובן צריך להתמודד את התמיכה לטכנולוגיה שבה אני תומך. עדיין כמעסיק, אז עומדו בפני שתי בחירות שאני שוכר אנשים, יש לי אנשים טכנולוגיים, אנשים שהגיעו מרקע הנדסי, נניח שסיימו הנדסת חשמל או מדעי המחשב, ואנשים שסיימו מקצועות לא טכנולוגיים, כן, ביולוגיה, כלכלה, מנהל עסקים וכן הלאה. ואני צריך לעשות בחירה קשה. מדוע בחירה קשה?
אז מצד אחד, אין הרבה אנשים טכנולוגיים, אנחנו נמצאים במחסור משמעותי של מהנדסים, מספר המהנדסים שאנחנו מייצרים כל שנה במדינת ישראל הוא לא מאוד גדול, או שמתי המחשב לצורך העניין, כך שאין לי מספיק מהנדסים בשביל למלא את כל החורים האלה באופן טיפוסי. ומצד שני, גם באזורים האלה, האזורים הכחולים של המקצועות הלא טכנולוגיים, אני נמצא בבעיה, כיוון שאני הולך לקחת אנשים לא טכנולוגיים, כן, אני חייב, המקצועות האלה הם לא טכנולוגיים, אבל אנשים האלה הולכים לעבוד מאוד מקרוב עם טכנולוגיה, ואני נפגע מזה שאין להם מבנה טכנולוגית טובה. מה שהייתי רוצה כמעסיק זה אנשים שהם גם וגם, אנשים שהם גם כחולים וגם כתומים, כלומר אנשים שיש להם רגל אחת טכנולוגית ורגל שנייה שהיא באה מכיוון אחר. ואנשים כאלה יהיו כמובן נפלאים בשביל האזורים האלה, כן, אם יהיה לי מישהו שעובד כמנהל מוצר, שיודע גם ניהול וגם מכיר את הטכנולוגיה, אז הוא יודע יותר טוב לנהל את המוצר או למכור אותו, אבל האמת היא שאנשים האלה נהדרים גם של האזורים האלה, האזורים הקצת יותר טכנולוגיים, אבל שלא נמצאים בקור, בליבה הטכנולוגית של החברה. מדוע? המציאות מלמדת, וזו תובנה שמתפשטת בעולם, גם באקדמיה וגם בתעשייה, היא שאנשים שיש להם רקע בתחום נוסף, לא רק טכנולוגיה, יכולים ומסוגלים להעביר רעיונות וגישות שאנשים ששני רגליהם נמצאות בתוך העולם הטכנולוגי לפעמים לא מסוגלים. בסדר, זה מה שנקרא האינטרדיסציפלינריות או הרב-תחומיות. ובתעשייה יש רצון מאוד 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 גדול לראות יותר ויותר אנשים כאלה, גם בתפקידים טכנולוגיים. כמובן שהליבה הטכנולוגית הקשה, כן, אנשים שעושים נניח פיתוח, הם אנשים שיגיעו עם רקע עמוק ורציני בטכנולוגיה, הרבה פעמים אלה יהיו אנשים כבר עם תואר של דוקטור, או בעלי תואר שני שיעשו את הדברים האלה, כן? אבל אנשים שמחוץ לליבה, הם בהחלט יועיל להם להיות נניח חצי כחולים. על רגל אחת זאת, זה הרעיון והמוטיבציה של התוכנית שלנו, לייצר אנשים שהם גם וגם. כל השאר זה פרטים, אבל בואו נדבר עליהם קצת. אז החזון, נקודת המוצא שלנו, כפי שאמרתי, היא ההבנה שיש מחסור לאומי בעובדים איכותיים בתחומי הייטק, זו תובנה לא חדשה ולא רק שלנו, זו תובנה שהיא נמצאת חזק מאוד בתעשייה, תעשייה משוועת בעובדים איכותיים, הייטק הוא קטר משמעותי בצמיחה של ישראל, כך שדבר זה הוא ממש הפך להיות מטרה לאומית, וזה הוכר גם כמטרה לאומית על ידי המועצה להשכלה גבוהה. התוכנית שלנו מנסה לענות על הצורך הזה על ידי הכשרה של סטודנטים וסטודנטיות, שהם בעלי נתונים אישיים מאוד גבוהים, מספיק גבוהים בשביל להתקבל לאוניברסיטת תל אביב, לטובת התעשייה. אנחנו רוצים לתת להם רקע שיהיה מועיל לתעשייה, בלי להתפשר על היכולות והמסד הבסיסי האקדמי שאנחנו נותנים. וכפי שאמרתי, אנחנו מאמינים שהרב-תחומיות, כן, הגם וגם, זה יתרון. אנחנו נותנים מענה לאנשים שמרגישים שהם היו רוצים להתנסות, גם בתחומים טכנולוגיים וגם בתחומים לא טכנולוגיים. קצת לגבי המתכונת של התוכנית, המתכונת המרכזית שאני מניח שמיועדת לחלק גדול מהאנשים שנמצאים כאן היא של תואר דו-חוגי. הולכים להגיע לאוניברסיטת תל אביב ולהירשם לחוג שלנו יחד עם עוד חוג, יש שלל אפשרויות, החל מנהל עסקים, דרך פסיכולוגיה, ביולוגיה, פילוסופיה, כלכלה וכן הלאה, כל כמעט אפשרות שעולה לדעתכם אפשר לשלב איתנו. אפשרות שנייה, מיועדת לאנשים שכבר עשו תואר ראשון בתחום שאיננו טכנולוגי, נניח בפסיכולוגיה או רפואה, יש לנו גם כאלה, ומעוניינים להשתלם בהשתלמות טכנולוגית, ואז הם עושים מה שנקרא חוג לאחר תואר. כלומר, עוד תואר ראשון אחרי התואר הראשון שכבר יש להם, ובשביל אנשים כאלה שנמצאים, שתותיהם אינם בידם ומעוניינים ללמור את הלימודים מהר, יש לנו גרסה מזורזת של התוכנית שאפשר לגמור אותה תוך 3 סמסטרים, תכף אני אדבר, היא גרסה מאתגרת, כמוסה, אבל הדבר הזה אפשרי. ויש גם קהל ביניים של אנשים שכבר נמצאים בתוך אוניברסיטת תל אביב, והם לומדים חוג מסוים, והם מעוניינים לשלב את החוג שלנו כחוג נוסף, ואז הם יכולים להצטרף אלינו תוך כדי לימודיהם, ובאופן טיפוסי הדבר הזה יאריך להם את הלימודים בשנה, והם יכולים לצאת שוב עם תואר ראשון בנוסף במדעי. קצת על מאפייני התוכנית, אז לתוכנית עצמה יש שתי רגליים או שתי ידיים משמעותיות, יד אחת של דאטה, של עיסוק בנתונים, ויד אחת של מחשבים. בהיבט של הדאטה יש לנו קורסים בסטטיסטיקה, בלמידת מכונה,
במסדי נתונים, כן, איך לנהל את הדאטה, איך לאבד את הדאטה, ועוד קורסי בחירה באותם נושאים, כמו מערכות מידע והמלצה. ואני לא יודע כמה מכם מודעים לכך, אבל אנחנו כרגע חיים בעיצומה של מהפכת דאטה. כמויות המידע שמצטברות בעולם הן חסרות תקדים, אנשים מייצרת כמות אדירה של מידע כל רגע, בעזרת המכשירים הקטנים שיושבים אצלנו בכיסים, המצלמות שלנו וכן הלאה, והעניין של ביג דאטה, איך לאבד דאטה גדול ואיך להוציא ממנו תובנות, זה אחד מהתחומים הכי חמים ומשמעותיים בעולם הנוכחי. מי ששמע על רשתות נוירונים וכן הלאה, אלה דברים שמופיעים כמעט בכל מקום, החל מעיבוד תמונות וכלה בשימושים של בינה מלאכותית. והקורסים האלה שהזכרתי יאפשרו לכם באמת להגיע ל-state of the art בתחום. הם נבנו גם כשהכלים החדשים ביותר בתחום נמצאים לנגד עינינו. היד השנייה היא היד המחשבית, וכאן יש לכם שלל קורסים שנותנים לכם רקע משמעותי בתכנות ואלגוריתמים, החל מקורס תכנות בפייתון, דרך קורס מבנה נתונים ואלגוריתמים, שמדבר איך לייצר אלגוריתם, איך לתכנן אלגוריתם ומבנה נתונים, קורס תכנות בשפת C, קורס שמלמד אתכם איך נראית חומרה ואיך פחות או יותר המחשב בנוי, ומעל זה קורס למערכות הפעלה, וגם פה יש קורס הבחירה שאפשר לקחת, למשל תקשורת מחשבים או קריפטוגרפיה, כן, אבטחת מידע וכן הלאה. גם כאן הקורסים האלה משתמשים בכלים ובסביבות שהן מאוד רלוונטיות לתעשייה, ואני חשוב להזכיר ששני ההיבטים האלה, גם של דאטה וגם מחשבים, אחת הדרכים שלנו להתחבר לצרכים המשמעותיים של התעשייה, זה להשתמש בין השאר במרצים שמגיעים בחוץ. יש לנו מרצים מגוגל, ואנשים שעובדים במייקרוסופט, ובחברות מובילות אחרות, ביהו, אם אינני טועה. אנשים האלה הם מרצים מעולים, בחרנו אותם בפינצטה, והם באמת מכירים היטב מה שקורה היום בתעשייה. אגב, הזכרתי את המרצים, אני רק אגיד, ממש השבוע קיבלנו משובים על איכות ההוראה של המרצים האלה, והציונים שלהם חסרי תקדים במונחים האוניברסיטאיים, כן, יש להם ציונים. ממוצע, חוות הדעת של הסטודנטים הן גבוהות בצורה לא רגילה. אתם רואים שחסר פה בציור שליש, דיברתי על שתי ידיים, אבל כמובן יש גם רגליים, והרגליים של התוכנית הן יסודות מתמטיים, ובמובן הזה אנחנו אוניברסיטה, וכמו אוניברסיטה אנחנו דורשים רקע אקדמי מוצק שישרת אתכם בדרככם הארוכה קדימה, בניגוד נניח לתוכניות אינסטנס של מקומות אחרים. אנחנו נותן לכם קורסים באלגברה, בחדווה, מתמטיקה בדידה והסתברות, ויש לנו אמונה גדולה שהשילוב הזה של יסודות אקדמיים מוצקים עם מבט לתעשייה ישרת אתכם ואת התעשייה בכלל. עוד בהיבט של הקשר לתעשייה, אחד מגולות הכותרת של התוכנית זה פרויקט בתעשייה שעושים במהלך הלימודים. מדובר על פרויקט בנפח די גדול שנעשה במהלך סמסטר שלם לקראת סוף הלימודים, בשיתוף עם חברה הייטק, שאנחנו נעשה את השידוך הזה ביניכם לבין החברות, וזה מאפשר לכם גם להתנסות ולראות איך זה לעבוד בתעשייה, איך זה לעבוד בסביבות עבודה אמיתיות. ועל הדרך להוסיף שורה מאוד משמעותית בקורות החיים שלכם, שמי יודע, אולי גם יכולה להתפתח להצעת עבודה. יונתן ימשיך אחר כך ויספר קצת על הפורמט של הפרויקטים האלה. אמרתי, התעשייה מעורבת מאוד בתוכנית, גם בגיבוש שלה וגם ביישום שלה, אני מניח שדוד יזכיר את זה גם בהמשך. קצת על תוכנית הלימודים מבחינת החלוקה לסמסטרים, זה מאוד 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 באופן מקוצר. אז בגדול יש מסד בסיסי, כאמור, מתמטי ותכנותי, קורסים בסיסיים בתכנות ומתמטיקה, כן, פייתון, הסתברות, בדידה, אלגברה וחדווה. קורסי ליבה, שבו אתם לומדים את הלב של החומר, התחומים שהזכרתי קודם, ומעליהם קורסים מתקדמים. הכל הדברים, אגב, שאני אומר, מופיעים באינטרנט, מי שרוצה אחר כך לעבור, אז הוא מוזמן. אלו מכם שירצו לקחת את התוכנית במסלול המואץ, כלומר בהקשר של חוג לאחר תואר, יכולים ברמת העיקרון לעשות כל אחד מהעמודות האלה בסמסטר ולגמור בשלושה סמסטרים. תוכנית בנויה ככה שהמערכת הזאת היא אפשרית. זה דורש עומס ועבודה קשה, וכמובן מי שלומד את התוכנית חוג לאחר תואר
ורוצה למשוך את הלימודים לפני יותר משנה, אנחנו כמובן מעודדים את זה, בהחלט אפשר לעשות בדברים, אפשר לפרוס את זה על טווח זמן יותר ארוך, ולהקטין את האורך, את העומס. כל קבוצה כזאת היא בקירוב 20 שעות סמסטריאליות. קצת על קורסי הבחירה, אז פה יש סל די מגוון, שאני מקווה שגם נרחיב אותו בהמשך, יש לנו קורסים בעיבוד תמונה וראייה מוחשבת, קורס בהבטחת מערכות מידע, זה נושא מאוד חשוב, הזכרתי כבר תקשורת מחשבים, קורס במערכות חיפוש למידה והמלצה, ששוב דוחף קדימה את הנושא הזה של למידה, קורס בממשקי משתמש, כן, יש לכם כבר תוכנית נהדרת שעובדת, אבל הממשק שלה הוא דבר מאוד משמעותי, ואני לא יודע אם אתם יודעים, יש הרבה מתחרים לזום באותו תחום של שיחות וידאו, ואחת הסיבות שאנחנו כולנו משתמשים בזום, והוא הצליח כל כך טוב במהלך הקורונה, זה ממשק המשתמש שלו שכנראה מנצח את הממשקים. אז יש קורס שנוגע בעניין הזה, קצת בפסיכולוגיה של המשתמש ואיך הדברים האלה מתבטאים, קורס במערכות מידע וקורס מחסני נתונים, שאני לא בטוח שבשנה הקרובה ייפתח, אבל עד שאתם תגיעו לשלב הזה אולי כבר יהיה. כאמור, בכל קורסי הבחירה האלה אנחנו מנסים לדאוג לזה שיהיה רכיב משמעותי, רכיב מעשי משמעותי, מה שלפעמים קוראים תרגילים רטובים, זה אומר שלא רק לומדים את התיאוריה, אלא גם מתנסים במימוש ובכתיבת מערכת או קוד. שתי מילים על תנאי הקבלה, אני מניח שירחיבו על זה בסוף. אז תנאי הקבלה שלנו בגדול עם ציון התאמה מדעיים לפחות 640, פסיכומטרי 620 ובגרות במתמטיקה או 4-5 יחידות, וכל אחד מהם דורשים ציון קצת אחר. אם אתם מגיעים עם תואר ראשון, אז אנחנו דורשים ממוצע של תואר ראשון של לפחות 85, והתואר ראשון הזה צריך להיות לא טכנולוגי. יש מתווי קורונה שמאפשרים להתקבל ללא פסיכומטרי, אני לא אעבור על זה עכשיו, אני משאיר את זה לפרק האחרון. זהו, ואני רק אגיד מילה אחרונה, התוכנית הזאת היא כרגע תוכנית חדשה, היא רצה מסמסטר ב', בערך מלפני שנה, יש לה מסמסטר ב' שלפני שנה, לפני שנה, זו תוכנית שהיא צעירה ובהתאם לזאת כמות ההשקעה והאנרגיה שמושקעת בה היא מאוד מאוד גבוהה, ואתם זוכים פה בתור הראשונים או הכמעט ראשונים ליחס שהוא לא טיפוסי נגיד ככה מהאוניברסיטה, יחס, ממש מטפלים יחסית בכפפות של משי, מרצים מעולים, מנהלה אדירה, ובמובן הזה זה הזדמנות משמעותית להיות בקבוצה קטנה שזוכה ליחס באמת מצוין. אז תודה, ואני אהיה פנוי לך כך לשאלות. תודה, בני. אוקיי, מי שיצטרף אלינו בזום, אז לאחרונה אז אני שמי הילה, אני מרכזת את תוכנית מדעים להייטק, וחיית אני מעבירה את המיקרופון לפרופסור דוד, שהוא סגן דיקן הפקולטה להנדסה לענייני מחקר וקשרי תעשייה, ויושב ראש ארגון עמיתי התעשייה, ועוד קצת יספר על עצמו, ועל הדרך מהאקדמיה לתעשייה, ומה אפשר לעשות בסוף עם התואר הזה. אני לא מצליח לראות את המצגת. אוקיי. אוקיי, אני מקווה שרואים את המצגת. גילה. אוקיי, שמי דוד מנדלוביץ', כפי שנאמר, ואני למעשה מדבר בפניכם תחת שלושה כובעים. ואני אפרט אותם, כי אני חושב שזה חשוב, כי זה בטח קשור ללא מעט שאלות שיש בקהל, ויש בה הרבה קהל. אני ביחד עם דיקן הפקולטה יוסי רוזנבקס, שגם נמצא איתנו אי שם ברשת, הקמנו את התוכנית הזו, יזמנו אותה, והיא קרתה רק בגלל שקיבלנו בקשות חוזרות ונשנות מתעשייה, להכשיר יותר בוגרים, בעלי רקע טכנולוגי רחב, בעלי רמה אקדמית מאוד גבוהה, כמו הקריטריונים שקיימים בפקולטה להנדסה של אוניברסיטת תל אביב, אבל עם יכולות נוספות, משתנות, כל אחד לפי תחום עניינו. ומכאן בא הרעיון הזה של לעשות תוכנית שיש בה את הצד של ההייטק וגם דברים נוספים. התעשייה הייתה פה שותפה איתנה,
ואני באמת יכול להעיד מהרגע הראשון שהרעיון עלה עד היום שהתעשיות מערכות את הסטודנטים שלנו בפרויקטים, התמיכה של התעשייה היא מאוד מאוד מרשימה, מה שגם מבטיח את מקומות העבודה בהמשך הדרך, ואני אדבר על זה. הכובע השני, כסגן דיקן בפקולטה להנדסה, אז אני כמובן חושב שהתוכנית הזו מקדמת את הפקולטה להנדסה לעידן הבא. סטודנטים היום רוצים רוחב ורוצים גם עומק, והתוכנית הזו יודעת לתת את שני הדברים, יודעת לתת רוחב בגין הדו-חוגי הנוסף שאתם יכולים ללמוד, או התואר הראשון שכבר עשיתם, אבל גם נותנת את העומק המאפיין את הפקולטה להנדסה בכל אחד ואחד מה חטיבות הלימוד שלנו. והכובע השלישי שאני מדבר בפניכם זה כתעשיין, אני יזם, יזמתי כבר 9 חברות בהיסטוריה שלי, מכרתי את רובן, אני גם היום מנכ"ל של חברה בשם קופוטוניקס, שנמכרה לפני 1.5 שנים לסמסונג, והיא אחראית למצלמה של הטלפון הסלולרי שלכם. אני מעסיק מאות מהנדסים, ואני יודע שהסוג הזה של הבוגרים שאנחנו מכשירים בתוכנית הזו, הוא סוג בוגרים שמאוד מאוד מעניין אותנו, מאוד מעניין אותנו כי יש מגוון מאוד רחב של אנשי הייטק שאנחנו רוצים לראות בחברות שלנו. רצינו להביא איש תעשייה בנוסף לדוברים מהאוניברסיטה, אבל בגלל שזה במתכונת זום, רצינו להיות יותר ממוקדים, אז לקחתי על עצמי גם את התפקיד הזה. השמות של החברות שהן יכולות להוות טארגט עבורכם היא מאוד מאוד רחבה, היא כוללת את השמות שאתם מכירים, ואולי גם שמות שאתם פחות צופים. יש לכם בשקף הזה רקע של בניין שהולך ונבנה, מי שמבקר בפקולטה רואה אותו ממש מאחורי הפקולטה, זה הבניין הכי גדול בקמפוס, הוא נבנה בשיתוף פעולה עם ברודקום, ברודקום, חברה רב-לאומית ענקית שיש לה פעילות ענפה בארץ, החליטה לשים את ההדקוורטר שלה בסמוך לפקולטה להנדסה, ובתוך הבניין הזה, קומה וחצי, יהיו מעבדות שלנו, מעבדות מחקר, אבל גם יהיה פה את כל קבוצות הפיתוח של חברת ברודקום שיהיו לידינו, וזו רק דוגמה אחת, שמות נוספים שקשורים איתנו ונותנים כבר פרויקטים, חברות מהסוג של אמדוקס, של Western Digital SanDisk, חברות ייעוץ כמו ארנס יאנג, וחברות רבות אחרות. אנחנו קשורים בחברות האלה בקשר מאוד עמוק, יש לנו ארגון בפקולטה שמאגד את כל החברות האלה לתוך חבורה שנפגשת מעת לעת, אנחנו שומעים מהם את הצרכים שלהם, אנחנו מציגים בפניהם את התוכניות שלנו, הם נתנו אינפוטים, הם נותנים מרצים, כמו שבני סיפר בחלק שלו, והאינטראקציה הזו היא אינטראקציה שהיא מאוד מאוד נדירה, אנחנו לדעתי פשוט הרסנו את מגדל השן, והפכנו את השיתוף פעולה בין המחקר האקדמי וההוראה האקדמית לבין התעשייה, כאבן יסוד למה שנעשה אצלנו בפקולטה. התוכנית הזו היא אולי המשל הטוב ביותר לשיתוף פעולה הזה. השמות שיש פה לפניכם, אם מישהו ביניכם שואל את עצמו, איפה אני אוכל לעבוד עם התואר, זה בדיוק דוגמה לשמות של החברות. תצרפו לזה חברות נוספות של סטארט-אפים קטנים שמאוד נפוצים במדינת ישראל, חברות שקשורות לפעילות היותר ביטחונית, צבא, מפעת וכדומה, אתם מקבלים את המגוון הרחב ביותר שאפשר לחשוב עליו. שילובים יכולים להיות למעשה ככל שתרצו. אבל אם עושים קצת אנליזה, יש לנו כבר 2 מחזורים במערכת, אפשר לראות שיש שילובים כמו אלה שנמצאים בשקף לפניכם, הייטק פלוס ניהול, שילוב פופולרי למדי, נותן את היכולת לנהל וגם את ההבנה המעמיקה בהייטק,
אני אדבר אולי על כמה תפקידים, אז תראו איך זה מתקשר. הייטק פלוס כלכלה, כמו שאתם יכולים להבין, לכל טכנולוגיה יש מאחורה גם שיקול כלכלי, והשיקול הכלכלי הוא לפעמים מורכב, ולפעמים חשוב לא פחות מהטכנולוגיה עצמה, ולכן גם השילוב הזה זוכה להצלחה. יש לנו גם סטודנטים, יש ביקוש רב לשילוב עם פקם, פקם זו תוכנית מצוינים לפילוסופיה, כלכלה ומדע, אני חושב שזה סוג מאוד מעניין של בוגר, וכדאי לקחת גם אותו בחשבון. יש לנו סטודנטים מהייטק פלוס מדעי החיים, גם שילוב מבטיח. אני אזכיר לדוגמה מושג שאולי אחדים מכם קרא במדע פופולרי, ביולוגיה חישובית. ביולוגיה חישובית, השילוב בין ביולוגיה לשיטות חישוב ומחשוב חדישות, זה שילוב שהיום מהווה את אחת ההבטחות הגדולות בעולם מדעי החיים. יש לנו תוכנית שאנחנו מנסים אפילו לעבות אותה, של הייטק פלוס אומנות. אני אולי אגיד מילה על זה, אם אתם הייתם מערערים למה האייפון של אפל הוא כל כך הצליח, הרי טכנולוגית לא היה בו שום פריצת דרך, הסיבה היא עיצוב, זה אומנות העיצוב. חברת אפל השכילה לעצב מוצר שיהיה לו ממשק משתמש ויהיה לו עיצוב פיזי שהוא מאוד קורץ, מאוד חברותי למשתמש, ולמעשה יצרה סטנדרט חדש שהיום נמצא כמובן בהרבה טלפונים אחרים. מדעים להייטק פלוס משפטים, גם צירוף מעניין, כל עולם ההייטק בנוי על קניין רוחני, יש פטנטים, רישום פטנטים, הגנה על פטנטים, יש דיני חוזים שקשורים להייטק, ובמשרדים הקימו יחידות נפרדות עבורם. כל העולמות האלה הם עולמות שאתם תוכלו לפנות אליהם עם התואר הזה של ההייטק פלוס. מה באמת מבחינת תפקידים? דיברתי קצת על שילובים, אבל אפשר גם לדבר קצת יותר על ממש תפקידים. אז כן, אתם יכולים לגשת לכל תפקיד שרשום בו דרוש תואר במדעי המחשב. גם במדעי המחשב יש תואר דו-חוגי, שהיקף הלימודים שלו הוא דומה לשלנו. בשקף הבא אני אגיד כמה מילים על ההבדלים. גם בתוך אנשי תוכנה יש וריאנטים, אני חושב שאתם יכולים לפנות למשרות היותר נחשקות, כי התוכנית הזו כוללת את הקורסים שהיום נחשבים לקורסים החשובים והמבוקשים יותר, תכנות מתקדם, למידה עמוקה, טכנולוגיות ענן, מדע הנתונים, כל זה כפי שהוצג על ידי בני. אתם תוכלו ללכת גם לכיוון של הובלת פרויקט תוך ראייה רב-תחומית. היום בתעשייה רב-תחומיות זה פיצ'ר, זה פיצ'ר שהמעסיק מחפש בנרות. ברעיון העבודה היום לא רק שואלים אתכם איך פותרים את המשוואה או איך מתכננים את הפילטר, גם מנסים לראות האם יש לכם יותר תחומים ברשימת תחומי העניין שלכם, ואני חושב שבוגרי התוכנית הזו הם בוודאי יוכלו להראות רב תחומיות, כמובן תלוי באיזה תחום בחרתם. נושאים שקשורים לפיתוח עסקי, יש היום בחברות יחידות גדולות שמתעסקות בהעברה של הטכנולוגיה למשתמש, והבנת הצרכים של המשתמש, כל העולם הזה נקרא פיתוח עסקי, השילוב עם ניהול, עם כלכלה, עם פקם, יכול להיות מאוד רלוונטי לסוג הזה של התפקידים. אלו תפקידים שמהר מאוד מביאים אתכם לדרגות ניהול, ויש לכם הכשרה הרבה יותר טובה מבוגרי הייטק אחרים לסוג הזה של תפקיד. וכמובן, כל מי שרוצה לעסוק באלגוריתמיקה, שזה היום חלק לא מבוטל מעובדי הייטק בארץ, כאשר אתם מביאים את הפיצ'ר של הסתכלות רב-ממדית, ופה השילובים עם מדעי החיים, עם משפטים, עם אמנות, יכול לתת לכם יתרון על המתחרים.
לכן, יש לי יסוד להאמין שלא רק זה שיהיה לכם הצעות עבודה, אני חושב שגם יציעו לכם את התפקידים היותר נחשקים, היותר מעניינים, אפשר אולי לנסות ולהסתכל ולהשוות מה בין התוכנית הזו לדו-חוגי במדעי המחשב, ניסיתי לעמוד על כמה נקודות הבדל, כי את התוכנית הזו למעשה בנינו או סיימנו לבנות לפני שנתיים וחצי, כשהיא נכנסה לאישור מלאג וקיבלה את האישור הזה, אז אנחנו התמקדנו פה בתשתיות המתמטיות הרלוונטיות לתוכנה ולאלגוריתמיקה. במדעי המחשב יש תשתיות מתמטיות שהן לפעמים קצת יותר נוטים לכיוון המתמטיקה התיאורה. ויתרנו על זה כדי לתת יותר קורסי ליבה וקורסי קצה. הרחבנו את קורסי הקצה לתחומים החמים ביותר, יש יותר קורסי תכנות מתקדם, יש למידה עמוקה, יש טכנולוגיות ענן, מדע נתונים, יש בתוכנית הזו, בניגוד לכל תוכנית אחרת שאני מכיר, קשר הדוק עם התעשייה, התעשייה מהווה שותף נאמן לתוכנית הזו, ולא רק זה שהיא עזרה לנו בהרכבת התוכנית, ולא רק זה שהיא עוזרת לנו במרצים מעולים שאנחנו מתעקשים להביא מהתעשייה כדי לתת לכם גם את הפן של עולם המעשה, היא גם תהיה שמחה לתת לכם פרויקטים ובהמשך לקלוט אתכם שם לעבודה. בקיצור, התוכנית הלימודים הזו היא חדשנית ועדכנית, ואני באמת ממליץ עליה בחום. אז תודה רבה על ההקשבה שלכם, ונעבור הלאה. תודה, דוד. ועכשיו, בדיוק 5:30, יאללה, הזמן להרחיב קצת על השילוב אולי הפופולרי ביותר שלנו, הייטק פלוס ניהול, פרופסור משה צבירן, ראש הפקולטה לניהול, כבר נמצא איתנו. טוב, משה. היי, תודה, אילה. ערב טוב לכולם. שמי, אני אעשה הצגת עצמי יותר קצרה, שמי משה צבירן, אני בוגר אוניברסיטת תל אביב, וגם הייתי הרבה שנים בתעשייה, ובשנים האחרונות החלטתי להקדיש את גופתי למדע ולהיות רק באקדמיה. אני רוצה לדבר, בהמשך להצגה של בני ושל דוד, אני רוצה רגע לדבר על השילוב של מדעים להייטק וניהול, אז כמה מילים על הפקולטה לניהול. הפקולטה לניהול היא אחת מתוך 9 פקולטות בקמפוס, הנדסה זה גם אחת הפקולטות. יש לנו בערך 60 חברי סגל תקניים ועוד כ-200 מורים שמגיעים מהתעשייה ומשלימים את ההוראה שלנו. יש לנו בערך 3,000 סטודנטים, חצי מהם בתואר ראשון, שמתחלקים בשני חוגים שיש לנו. החוג לניהול, שעליו אני אדבר בעיקר, והחוג לחשבונאות, שהוא החוג השני. מתכונת הלימודים בכל אחד משני החוגים האלה היא דו-חוגית, זאת אומרת, אי אפשר ללמוד רק ניהול או רק לחשבונאות. צריך ללמוד כל אחד מהם עם עוד שילוב, זה יכול להיות שילוב פנימי, ניהול וחשבונאות, אבל חלק גדול מהתלמידים שלנו עושים שילובים מחוץ לבית, ואחד השילובים הפופולריים הוא כאמור, והוא פופולרי גואה, זה השילוב של מדעים להייטק וניהול. רק להזכיר פה, שילובים נוספים זה כלכלה, זה השילוב של משפטים, השילוב של חזק מאוד, זה ניהול במדעי המחשב וכן הלאה. עכשיו, אני מסתייג מהקריאה, לא קוראים לנו מנהל עסקים בכוונה. קודם כל, אני לא חושב שלתואר ראשון אפשר ללמוד מנהל עסקים, ומי שמלמד מנהל עסקים די מוכר לוקשים. אף אחד מכאלה ששומעים כאן לא יגמור את הלימודים ויהיה מנהל עסק. אתם יכולים להיכנס לתוך עולם העסקים, וזה בדיוק מה שאנחנו מלמדים אתכם, בעצם הכרת הארגון והעולם העסקים, אבל אנחנו לא מוצאים מפה אף אחד, אלא אם כן זה הולך לעבוד בחברה של אמא או אבא, אנחנו לא מוצאים אף אחד שהולך להיות ישר מנכ״ל, ואם אתם רוצים דוגמה מהעיתונות מהיום בבוקר או מאתמול, אז המנכ״ל החדש של קסטרו הוא בוגר שלנו, לקח לו הרבה זמן עד שהוא קיבל את המנכ״ל, אפילו שאבא ואמא שלו הם הבעלים. לפני שנה השקנו את התוכנית הזאת, זו תוכנית שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה הדוק, גם עם הקברניטים שלה וגם בין שתי הפקולטות. עכשיו, כדי לחדד קצת יותר על מה שדוד אמר, תראו, כולנו מכירים את הסטארט-אפ ניישן ואת ההייטק ואת כל הסיפורים שנקשרים לתעשייה הזאת. כאשר אנחנו מדברים על חברות טכנולוגיה, אז הגרעין הקשה שלהם באמת, זה אנשים שעוסקים בפיתוח, בין אם זה מדעי המחשב, מהנדסים וכן הלאה, אבל זה לא רוב החברות, חוץ מאשר בסטארט-אפים בשלבים ראשונים. כאשר הסטארט-אפים מתחילים קצת לגדול, הם צריכים את מה שאנחנו קוראים המעגל השני, אנשים שיקחו את המוצר או את הפרוטוטייפ שהם פיתחו, וימשיכו איתו הלאה, ולהמשיך איתו הלאה,
זה אומר כל העיסוקים של ניהול מוצר או ניהול פרויקטים או תכלול וניהול אינטגרציה וכולי, שזה המעגל השני. ואגב, בלי קשר ובלי קשר לפקולטה שלנו, גם הנושא של הניהול הכלכלי של המוצר או הצד המשפטי בהחלט באים לידי ביטוי בשילובים שהם לא שילובים הפקולטה לניהול, אבל הם שילובים באותו מעגל, במעגל השני שהוא מעגל מקצועי, והחשיבות שלו היא לא פחות מאשר המעגל המופי, שהוא המעגל הליבה נקרא לו ככה. אלה מקצועות או עיסוקי ליבה בניהול החברה, ובלעדיהם אין לחברות כמעט סיכויי קיום. יכול להיות שיהיה למוצר מעניין, אבל לשוק הם לא יגיעו בלי אלה. אחד הדגלים שהחוג לניהול מניף כבר מאז ש... בוא נגיד בשש שנים האחרונות, זה מילה שפעם נחשבה למילה גסה, והיום היא דגל שמונף בגאון, זה דגש על תעסוקתיות. מעבר לעומק המתודולוגי וליכולות שאנחנו מנסים להקנות כדי שהם יחזיקו מים גם בעוד 20 ובעוד 30 שנה, אנחנו שמים דגש על התעסוקתיות, דהיינו מה הבוגרים שלנו יעשו כשהם יגמרו את הלימודים. בהקשר הזה אנחנו שילבנו בתוכנית הלימודים שלנו הקבצי ידע בנוסף לקורסים הכלליים. יש לנו היום שישה הקבצים, שלושה רלוונטיים. בני הזכיר בהרצאה שלו את הנושא של ניהול דאטה ובינה עסקית. יש לנו הקבץ בתחום הזה, אבל הוא שונה ממה שמלמדים בהנדסה, הוא משלים אותו, כי הוא מדבר בעצם על הפן הארגוני עסקי של דאטה אנליסיס וביג דאטה. יש לנו הקבץ בניהול יזמות וחדשנות, שנועד להקנות את העקרונות לאלה שמעוניינים בזה, איך בעצם אתה לוקח את הרעיון שלך ובונה איתו סטארט-אפ מצליח, או לחילופין אתה עושה מה שנקרא אינטרפרנורשיפ, שזה יזמות פנים ארגונית בתוך ארגונים גדולים. והקבץ שנתפר במיוחד לשילוב של מדעים להייטק וניהול, זה הקבץ שנקרא ניהול טכנולוגיה, שבתוכו יש קורסים כמו ניהול מוצר ופיתוח עסקי וראייה מערכתית ואינטגרציה, או קורס בניהול פרויקטים וצוותים. זאת אומרת, ממש נותנים לכם את הבסיס לכל העבודה מיד בתום הלימודים, ולא לתת לכם איזשהו ידע תיאורטי בלבד, שאחר כך נשאלת השאלה איך הופכים אותו למשהו שאני יכול מחר בבוקר לקחת אותו למקום העבודה שלי. הלימודים אצלנו הם לימודי יום, הם לא לימודי ערב. לימודי ערב זה התואר השני, התואר הראשון שלנו לומדים ביום, וכעיקרון השילוב הזה הוא שילוב שהוא לא מה שאנחנו קוראים מובנה, זה לא במתכונת של בית ספר, אבל זה שילוב מתואם, שבו הגוף הניהולי של המדעים להייטק והגוף הניהולי של החוג לניהול עובדים יחד, כדי שהלימודים יהיו מסונכרנים, ויתנו את הנוחיות המקסימלית מצד אחד, ואת היכולת גם ללמוד בצד הזה וגם לא בצד הזה, בלי התנגשויות. מה אתם יכולים להיות יום אחד אחרי? אתם בקלות יכולים להשתלב בנושא של ניהול מוצר, אתם בקלות יכולים להשתלב בנושא של פיתוח עסקי וניהול פרויקטים או ניהול צוותים, וכמובן אני אחד העיסוקים שקשה מאוד להגדיר אותו, כי בברית יש לו שם מוזר, זה נקרא תכלול, אבל אני יותר קל לי לקרוא לזה מהנדס מערכת או מהנדס אינטגרציה, שזה החבר'ה שרואים ראייה מערכתית את כל המערך הפיתוח ואת כל מערך פיתוח המוצר, ובעצם לוקחים אותו לשלב הבא. תנאי הקבלה שלנו הם פסיכומטרי מינימלי 620, מי שמתקבל למדעים להייטק מבחינת ציון השכל מתקבל גם אלינו, ככה שבקטע הזה אתם מוגנים. אנחנו אחרי שקילה מאוד מאוד מעמיקה אצלנו, היה דיון האם לפתוח כיתה נפרדת או לשלב את התלמידים עם כל השילובים האחרים שיש לחוג לניהול, כרגע הנטייה שלנו היא לשלב, למרות שיש לנו מסה קריטית מכאן, פשוט כדי לפתוח בפני התלמידים גם אופקים לאנשים שבאים מתחומים אחרים, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים בדיוק את אותו גיוון שאוניברסיטת תל אביב מסוגלת להציע. זו האוניברסיטה הרחבה והגדולה ביותר בתחום הזה בארץ, ואנחנו רוצים בעצם שהסטודנטים שלנו ייהנו מזה. מה עוד? יש לנו פעילות חוץ כיתתית, זאת אומרת מעבר ללימודים, יש לנו מועדוני סטודנטים, זה מועדונים שרצים על ידי הסטודנטים, מורצים על ידי הסטודנטים, התפקיד היחיד של הדיקן הוא לתת להם כסף כדי שיוכלו לעשות את זה. יש לנו מועדון יזמות יוצא מן הכלל, מועדון של פיתוח עסקי יוצא מן הכלל או ייעוץ עסקי,
ובהחלט הסטודנטים מוזמנים להשתתף בו ולהפיק מזה תועלת נוספת. קשרים מאוד חזקים עם התעשייה, וגם מרכז ייעוץ קריירה ומרכז ניהול קריירה, שהוא פנימי של הפקולטה, הוא שונה מהמרכז ניהול קריירה של כלל האוניברסיטה, שנועד לעזור לתלמידים שלנו. ונקודה נוספת, אתם יודעים מה, ראיתי כמה שאלות שהיו בצ'אט, אז אני אנסה רגע לחדד. שאלו אותי אם אפשר, שאלו אם אפשר לשלב מדעים להייטק וחשבונאות, התשובה היא כן, זה שני דו חוגיים, על כל מה שמשתמע מזה. שאלו שם לגבי המשך לתואר שני, אז בוודאי שאפשר בהנדסה, יש לנו גם מסלול ישיר לתלמידים מצטיינים, יש לנו מסלול ישיר מתוך התואר הראשון לתוך התואר ה-MBA, בלי ג'ימאט, זה תלמידים שממוצע הלימודים שלהם הוא טוב, ובסך הכל זה שילוב שהוא תפור על ידי שתי הפקולטות, ואני מזמין אתכם לבוא אלינו. למי שיש שאלות נוספות או הרחבות, מכיוון שאין פה ייעוץ אישי, אתם מוזמנים להתקשר למזכירות החוג לניהול, ולקבל משם מידע נוסף על ידי הסגל המנהלי וגם הסגל האקדמי. אז אתם מוזמנים להשתתף, מספר הטלפון זה 640-6338, שיהיה לכם בהצלחה. הילה, עמדתי בזמן. היית נהדר, כרגיל. הייתי מראטון, מה הייתי נהדר? עכשיו צריך לשאול. תודה, משה. עכשיו ההרצאה הבאה שלנו, אתם רואים, אנחנו עושים את זה בקצב מהיר, ובינתיים כולם עובדים בזמנים, כל הכבוד לכם. המרצה הבאה שלנו הוא פרופסור ליאו ליידרמן, מבית הספר לכלכלה. טוב, שלום לכם. האמת היא שאני שייך גם למנהל עסקים ולפרופסור צבירן, אז אני פה בשני כובעים, קודם כל, מה שלא תבחרו, גם כלכלה, גם מנהל עסקים, גם מנהל עסקים, גם כלכלה, אלה בחירות מצוינות. והאמת היא שיש לנו הרבה שיתוף פעולה בין כלכלה לפקולטה לניהול, כי אתם יודעים, יש סינרגיות מאוד מאוד משמעותיות בין שני התחומים, ומנהל טוב צריך לדעת כלכלה, וכלכלן טוב לעניות דעתי צריך לדעת ליישם את הדברים בשלב הניהול. אז תראו, אני חושב שרציתי קודם כל לברך אתכם ביום הזה, ולומר שאנחנו בכלל באוניברסיטה, גם בפקולטה לניהול, גם בכלכלה, מאמינים גדולים בתחום ההייטק, מאמינים גדולים בטכנולוגיה של ישראל, בעוצמות של תחום ההייטק, וביכולות של האוניברסיטה שלנו בהקשר הזה. ולכן, אם תיקחו בסיס בתוכנית הזאת של הייטק, להערכתנו זאת החלטה מאוד מאוד נבונה. כפי שאמרנו קודם לכן, לאותם סטודנטים שבעצם רוצים להשאיר את נושא ההייטק דברים שיש להם יישום בעולם המסחרי, בעולם העסקי, הזיקה לנושאים של גם מנהל עסקים, גם כלכלה, היא מאוד מאוד משמעותית. בואו ניקח לדוגמה נושא שמאוד מעסיק היום את אנשי ההייטק בישראל. כידוע לכם, ישנה מתיחות שהולכת וגוברת בין ארצות הברית לסין. דונלד טראמפ מאשים את הסינים בכל מיני דברים, מהעדפה של הייצוא שלהם, דרך כל מיני אפליות כנגד כניסה של חברות אמריקאיות לסין, ודרך הנושא של ההתנהגות של הסינים במשבר של הקורונה, כאשר סין כנראה ידע כבר בנובמבר, דצמבר, על קיומו של הווירוס הזה, אבל הם לא תרחו להודיע לעולם שיש את הבעיה הזאת. דילמה אסטרטגית, דילמה מאוד משמעותית, גם אסטרטגית וגם עסקית כיום, בישראל היא, מה עושים חברה עסקית ישראלית בתחום ההייטק, מה היא עושה בעולם שבו יש מעין מלחמת סחר, מה שנקרא מלחמת סחר בין ארצות הברית לסין. ולהגיד לכם את האמת, זה כאב ראש מאוד מאוד גדול. מכיוון שאם אתם חברה ישראלית שעוסקת בתחום ההייטק, אתם לא רוצים לוותר על השוק הסיני, שהוא שוק ענק, כן? שהוא שוק ענק.
ושפותח גם פתח לעוד שווקים באסיה. מצד שני, אנחנו שותף אסטרטגי של ארצות הברית. מרבית הכספים, או חלק ניכר של הכספים שמגיעים לתחום ההייטק בישראל, מגיעים ממשקיעים אמריקאים ומכל מיני קרנות אמריקאים. אז אני חושב שפה יש לנו דוגמה של משהו שיכול להיות שאתם עוסקים בתחום ההייטק, פיתחתם את המוצר הטכנולוגי הנכון, אבל, וזה מוצר שעונה על הרבה מאוד צרכים, גם של חברות סיניות וגם של חברות אמריקאיות, ופה נדרשת איזושהי אסטרטגיה עסקית, שכוללת בתוכה איזשהו ידע, מה זה מלחמת סחר, מה ארצות הברית רוצה בכל הסיפור, מה סין רוצה בכל הסיפור, מי עשויה להרוויח, מי עשויה להפסיד מכל העניין הזה, וכדומה. ואני חושב שסוג המושגים שבאים לדיון במצב כזה, בדיון אסטרטגי עסקי, הם מושגים שבעצם אנחנו עוברים עליהם בתוכניות הלימודים שלנו, ולכן הצלבות האלה נראות לנו חשובות, כלומר, לטבל את התואר בהייטק בגורמים ששייכים לתחומי הכלכלה והניהול בהקשר הזה. אתם יודעים, בכמעט כל פרויקט של השקעה, כמעט כל פרויקט של פיתוח של מוצר, ישנה שאלה מה הריבית בשוק, מה האלטרנטיבות בשוק, מה מידת התחרות בשוק, איך אנחנו עומדים ועושים תחזית לעקומת הביקוש למוצרים השונים ולרכיבים השונים שבכוונתנו לפתח. אז שוב, כל הדברים האלה הם דברים שנלמדים במסגרת כלכלה, גם במינהל עסקים, ואם כמובן שכל חברת הייטק יש לה את איש הכספים שלה, ויש לה את החשב הכללי שלה, שעוסק בחשבונאות והדוחות וכדומה, אבל אני חושב ש... העולם של המחר וכבר העולם של היום הוא עולם שבו תהיה פרמיה מסוימת למי שמסוגלת ולמי שמסוגל להפנים את כל הדברים האלה בתוך התוכנית האסטרטגית. גם אם התוכנית מתחילה בתחום ההייטק, פיתוח איזשהו מוצר או להביא איזושהי המצאה חדשה, וגם אם זה מסתיים שם. אני, מה שאנחנו עושים, לפחות בכלכלה, זה שאנחנו, קורסי הליבה מתחילים בקורסי המבוא לכלכלה, תחומי המיקרו והמקרו. תחום המיקרו עוסק בחברות, עוסק ביחידים, תחום המקרו עוסק במשק בכללותו, מה הצמיחה כלכלית, איך המסחר הבינלאומי של המדינה, איך שער החליפין של המדינה, שקל דולר, שקל יורו, ואנחנו משם עוברים לשנה ב', היכן שבאמת מתעמקים בנושא הזה של מיקרו, מקרו, ניתוח של כל הכלים הסטטיסטיים, מה שאנחנו מכנים אקונומטריקה, כן? ושזה נותן את הכלים הסטטיסטיים שמאוד נחוצים לניתוח טוב של הנתונים, ובשנה השלישית יש לנו קורסי בחירה, אז מי שמתעניין בבנקאות מרכזית יכול ללכת לכיוון הזה, מי שמתעניין בנושאים של שיווק יכול ללכת לכיוון הזה, מי שמתעניין בכלכלת ישראל גריידה יכול להתעמק בנושא הזה, וכו' וכו'. אז הילה, אני חושב שנתתי איזושהי סקירה כללית, אבל שנותנת את הדגש על באמת על האינטראקציות הכל כך מועילות בין התחומים, אז מה אנחנו עושים עכשיו? להסתכל פה, לראות אם יש שאלות או... כן, יש לך עוד שתי דקות לשאלות, בוא נראה אם יש איזשהו משהו. אוקיי, יש כאן שאלה, האם ניתן לפרוס ביותר משלוש שנים את המסלול הדו-חוגי, כדי להקל על אנשים בשגרת עבודה? איך את עונה לשאלה הזו? בעיקרון התוכנית הדו-חוגית היא תלת שנתית, ומעבר לשלוש שנים הם צריכים... אישור מיוחד? אישור מיוחד, נדמה לי, או פריסת כנסות.
אבל התוכנית היא בעיקרון תוכנית להשנתית. אוקיי, שואלים אותנו פה, מישהו שואל, האמת היא שאם זה מישהו ספציפי שאומר למדתי ככה, למדתי ככה, אני מציע חברים ש... כן, תשלחו מייל להילה, ואם יש צורך, היא מרימה אלינו טלפון, ואנחנו יכולים כמובן לחזור אליכם. אתם גם יכולים, נכון, תודה, אתם גם יכולים להשאיר לנו הודעות גם בדף הפייסבוק של הפקולטה להנדסה, וגם בדף הפייסבוק של מדעים להייטק, וכשאתם מקשים מדעים להייטק, אתם תקבלו גם את פרטי המייל שלי ואת הטלפון במשרד, וגם... אוקיי, יש פה מישהו ששואל, אם אני מגיע עם תואר זה, אם אני מגיע עם תואר, זה אומר שלא אוכל ללמוד דו-חוגי, מאוד מעניין אותי מדעי ההייטק בשילוב ניהול. טוב, שוב, חברים, אני מציע שאלות באמת שיותר אינדיבידואליות לטובתכם, זה יהיה... זה יהיה הרבה יותר טוב בהקשר הזה. אני עובר על דברים נוספים. האם התוכנית MBA, אני בוגר תואר MBA, ביוטכנולוגיה, תואר שני מתאימה לי, טוב, אני לא הבנתי את השאלה. לאיזה פקולטה התואר שייך, אילה, להנדסה? התואר שייך לפקולטה להנדסה, וכאן הפקולטה להנדסה חותם עליו, ביחד, בהנחה שמדובר בתוכנית מוחוגית, אז גם... דקן הפקולטה השנייה חותם עליו, זה תואר במדעים להייטק מאת הפקולטה להנדסה של אוניברסיטת תל אביב. אוקיי, נראה לי, פרופסור לדרמן, נראה לי שאפשר לשחרר אותך. תודה רבה על השירות שעשית לנו. תודה לכם, תבחרו נכון והרבה בריאות והצלחה לכולכם. תודה, ועכשיו אני רוצה לצרף אלינו את הדר בן יעקב. הדר היא סטודנטית מצטיינת ממחזור הבכורה שלנו, היא בשלבים מתקדמים מאוד של התואר, בוגרת תואר ראשון במסלול של חוג לאחר תואר. הדר, את מוזמנת לספר על עצמך. אז היי, אני באמת הדר, סטודנטית במדעים להייטק במסלול של חוג לאחר התואר. סיימתי תואר ראשון פה באוניברסיטת תל אביב בניהול במדעי המדינה. ובעצם לאחרי התואר שעשיתי בניהול במדעי המדינה, עשיתי הסבה לתחום הדאטה סיינס בחברת אינפיניטי, במסלול שכבר לא קיים. ראיתי גם ששאלו על זה, אז מי שמתלבט בין הדברים וזה רלוונטי, המסלולים של אינפיניטי הם מאוד עמוסים, זה לא מתאים לכל בן אדם, זה לא כמו לעשות תואר, הם לא סתם קצרים יותר, ואין להם בעיה גם לוותר על אנשים שלא עומדים בקצב שלהם, אז... כאילו למי שרלוונטי, זה לא מרחיבה יותר מדי, אבל למי שרלוונטי, זה גם משהו שצריך להצטרף לשילוב כולים שלכם. בנוסף, גם כמו האמת שאמרו בהתחלה, הם באמת נותנים אחלה הכשרת הנדזון, אבל פחות הכשרת תיאורטית. זאת אומרת, אנחנו, מי שהיה איתי, היינו צריכים להשלים לבד ידע תיאורטי כדי להתקבל למשרות בתחום הדאטה סיינס. ממש למדנו עצמי סטטיסטיקה בנוסף לתוכנית שלהם. אני למעשה אחרי זה עבדתי כאנליסטי, דאטה אנליסט בחברת משחקים. מצאתי את עצמי מאוד מתגעגעת לתכנות, וככה בעצם הגעתי למדעים להייטק. אני חיפשתי מסגרת, דרך להפוך למתכנתת, מסלול שייתן לי באמת הכשרה לא רק אנזון, אלא גם הכשרה תיאורטית, משהו שייתן לי יסודות חזקים. וזה באמת המסלול שאני עברתי באמת על כל אופציה לדעתי, זה המסלול שנותן את הכל, באמת נותן גם באמת הפרויקטים רציניים, מן הסתם הפרויקט בתעשייה, שתכף תשמעו עליו יותר לעומק, שזה מבחינתי היה הסיבה ללכת על זה, אבל מעבר לפרויקט תעשייה, אני יכולה להגיד לכם, עכשיו בתור סטודנטית, בהרבה מהקורסים שיש במהלך הסמסטר, יש עוד פרויקטים שעושים, שממש מתאימים לתיק עבודות, בקורות חיים, וממש ברמה גבוהה והם אחלה, אז כל מי שמודאג מהרמה זה לא המצב, יוצאים מעבר לרק פרויקט תעשייה. וחוץ מזה, באמת המרצים הם באמת מהתעשייה עצמה, אין איתוק, שמדברים על משהו תיאורטי בכיתה וזה לא מחובר למה שקורה בשטח. מאוד מכירים, מאוד מבינים, כאילו לי קל לדעת את זה, כי באמת גם עבדתי תקופה, ואני מרגישה את זה,
סוכן הקורסים שתקשורים לדאטה, אמת מדברים על דברים שרלוונטיים למי שיעבוד בתחום הדאטה. ואחד הדברים באמת עוד יותר טובים של התוכנית, שוב, למי שמתלבט, כי אני רואה שיהיו פה כל מיני בשאלות, אנשים שלא בטוחים, אלה תפקידים אפשר, אז התואר הזה באמת מאפשר גם להגיע לתפקידים בתחום הדאטה, וגם לתפקידים בתחום התוכנה. מקבלים באמת רקע לשני הדברים, ממש כמו שבני הראה את זה בהתחלה, ממש יש קורסים שנותנים מלא רקע לתחום הדאטה, וקורסים שנותנים מספיק רקע לתוכנה, ומספיק רקע תיאורטי. אני מקווה שזה ענה לכולם. אם למישהו יש שאלות ספציפיות על המסלול שאני עברתי, בכיף, אני אשאר פה. וזהו מבחינתי. יופי, אדר, תודה רבה לך, אז נשמח שתישארי. ועכשיו אני מצרפת את דוקטור יונתן אוסטרומצקי, האחראי, הוא מורה במשרה מלאה אצלנו בתוכנית, והוא גם האחראי האקדמי על הפרויקט בתעשייה, והוא יספר על הפרויקט. תודה רבה, אילה. שיתוף. מי מתקר נסלג, עובד? כן. כן? אוקיי, בסדר. אז כן, אז פרויקט בתעשייה. אני יונתן, כמו שאילה הציג אותי, אני כאן חבר סגל בתוכנית, מעביר כמה קורסים, וכמובן חי על הפרויקט בתעשייה. אז גם בני, גם דוד, עכשיו גם אדר, דיברו על הפרויקט. בואו נתחיל מה המהות של הפרויקט, ולמה זה כל כך ייחודי וטוב לתוכנית שלנו. אוקיי, אז הפרויקט בגדול, אפשר להגיד שיש לו שתי מטרות. המטרה הראשונה היא, נקרא לזה אימון על בטוח בשבילכם, בסדר? כל מי שמגיע לתוכנית, בשלב מסוים, אנחנו רוצים ואנחנו מודדים, עבודה עם התעשייה, בסדר? עבודה מלאה עם התעשייה, במטלה שהיא אמיתית, לא משהו מדומה כמו שלפעמים קורה באקדמיה, אנחנו ממש רוצים במחאות לזרוק אתכם למים הקרים, כמובן שתחת פיקוח שלנו, בשביל שתשתפשפו ותקבלו את הכלים האמיתיים של עבודה עם אנשים שאחרי זה אתם תעבדו איתם, כשתתקבלו לעבודה אחרי סיום התוכנית. בסדר? זאת המטרה הראשונה. המטרה השנייה היא כמובן גם יצירת קשרים, יצירת תיק עבודות, כמו שהדר אמרה, הפרויקט הוא רציני. בסדר? הפרויקט הוא רציני בנושא שזו ממש עבודה אמיתית, שמוגדרת בשיתוף עם התעשייה. ואחרי זה אפשר לכתוב על זה בקורות חיים ולהשתמש בזה בתור ניסיון קודם, שזה משהו שבתוכנית שלנו הוא מאוד מאוד חיובי, אני יודע שהוא חסר קצת במקומות אחרים לפעמים שמגיעים רק מהתואר הראשון, כאן יש לכם ממש כל ניסיון ביד. אם אנחנו נדבר טיפה על הבירוקרטיה של הפרויקט, אז הפרויקט הוא כ-300 שעות, בסדר? זה פרויקט שכמו שאמרנו הוא רציני, הוא נמשך למשך כ-5 חודשים, זאת אומרת, סמסטר פלוס החודשיים של אחרי הסמסטר, שזה בדרך כלל החופשה של בין הסמסטרים, אבל חשוב לי להדגיש שאנחנו לא מתכננים לכם את הלוז. כמובן שיש נקודות מפתח באמצע, אז מהדרך שאתם צריכים להגיש, אבל כל מסודר בצורה כזאת שאתם מקבלים פה אימון על עבודה עצמאית שלכם. בסדר? אז גם חלק מהותי מהפרויקט זה להשתפשף בעבודה, לפעמים תחת לחץ, לפעמים עבודה שיש איזשהו דדליין שצריכים לעמוד בו, בדיוק כמו עבודה בחוץ. זה מכין אתכם, אחרי שאתם מסיימים אצלנו את הפרויקט, אתם יכולים להגיד, אני יודע לעבוד בתעשייה, ואני מצליח בזה. ניתן לבצע את הפרויקט או לבד, או כזוג או בשלושה, לפי העדיפות שלכם, כמובן שאנחנו נתאים את הגודל של הפרויקט בהתאם לכמות האנשים, שוב, כמו שאמרתי, זה כ-300 שעות סטודנט, יש יתרונות לכאן ולכאן, כל אחד שתי העדפות שלו, יש אנשים שרוצים גם להתנסות קצת בעבודת צוות, במקרה כזה עדיף לעשות זוגו שלושה, מי שרוצה לבד כמובן מוזמן. אפשר להתחיל את הפרויקט, אחרי שאתם ביצעתם בערך חצי מהתוכנית, 30 שעות סמסטריאליות, התוכנית היא 61, נכון? לפחות 61, אז בערך ברגע שאתם נמצאים באמצע הדרך, אנחנו מניחים שיש לכם מספיק רקע, ואפשר להתחיל לרוץ עם הפרויקט, ורק בשביל לקבל תחושה עד כמה אנחנו מחשיבים את הפרויקט למשהו חשוב, הפרויקט הוא 5 נקודות זכות, שזה שלך 8% מהתוכנית, זאת אומרת 8% מהמהות, גם של הציון כמובן, אבל גם של המעשיות, של המעש, זה הפרויקט, שזה משהו שהוא דריצים.
עכשיו, ניתן קצת דוגמאות לפרויקטים שרצים אצלנו עכשיו, או שמוצאים אצלנו עכשיו. שוב, הם רק שלוש דוגמאות נבחרות. יש לנו פרויקטים, עוד רגע נדבר על זה עם כל מיני חברות בתעשייה. פרויקט במדע הנתונים, דוגמה, Data Analysis, זיהוי אנומליות בקוד, יצירת מאגר משאבים אחוד. תחשבו על זה שאם יש לנו חברה ענקית, כן, שיש המון המון סייטי פיתוח, כל צוות פיתוח כותב איזשהו בלוק של קוד, ואחרי זה צריכים להשתמש בו צוותים אחרים. צריכים לוודא שאם יש איזשהו באג ספציפי במקום מסוים, אי אפשר לתפוס אותו, ולא להתחיל לחפש סביב הזנב של עצמנו. אז הפרויקט הזה הוא מצריך ידע, גם כמובן במדע נתונים, באנליזה של טקסט וכל מיני כלי השוואה, אבל גם כמובן ידע מאוד עמוק בתכנות. צריכים לדעת, מי שמוצא את הפרויקט הזה, צריך לדעת ולזהות בדיוק מה הייתה כוונת המשאבה של המתכנתים. דוגמה נוספת לפרויקט שרק אצלנו, של למידת מכונה, יצירת כלי אוטומטי בשביל לייעל את המשאבים של חברה מסוימת, בסדר? תחשבו על זה שמניח, אם יש איזשהו צוות, נגיד צוות פרונט-אנד וצוות UI באיזושהי חברה, רואים שכאשר שני הצוותים האלה עובדים ביחד, זה שילוב מנצח, המוצר שמתקבל הוא בדרך כלל לא צריך איזושהי השריה, או נניח מגיע לפני הזמן לשוק. נגיד שיש, אני סתם נתתי שילומה, נגיד שמשהו כזה קורה. אז תחשבו שיש איזושהי מערכת שיכולה להסתכל על כל הביצועים של כל הצוותים בחברה, וללמוד מה קורה לאורך ההיסטוריה, כל פעם לשפר את הפרדיקציות, ולהגיד, וואלה, אנחנו רואים שהם הולכים מצוות א' לצוות ב', בדרך כלל השילוב שלהם מייצר משהו שגדול מחלקיו. זה גם משהו שהוא מאוד מאוד חזק. פרויקט נוסף שכרגע רצה לנו זה פרויקט של עיבוד תמונה, מייצרים איזושהי מערכת לאיזושהי חברה שקשורה באבטחה של זיהוי ביומטרי. נזכיר קצת מה שאנחנו רואים ב-CSI, אז נכון ששם זה חלקי מדע בדיוני, אבל יש דברים מאוד מאוד מתקדמים שאפשר לבצע בתחום הזה, וזה גם דוגמה לפרויקט שקראת אצלנו עכשיו. כן, אז כמו שכבר הרבה אמרו לפניי, יש לנו קשר מאוד חזק עם התעשייה, הפרויקטים שלנו נמצאים בתעשייה. יש את ארגון עמיתי התעשייה של הפקולטה להנדסה, יש פה יותר מ-40 חברות מובילות בשוק הייטק, גם הישראלי וגם העולמי. אנחנו נמצאים איתם בקשר, הפרויקטים מוצאים בחברות האלו, לדוגמה מלנוקס, ווסטרן דיגיטל, ברודקום, בין השמות הגדולים, כמובן שיש הרבה אחרים, ואנחנו לא סגורים רק לחברות האלה. אם יש מישהו שמכיר, רוצה, מביא במרכאות פרויקט מהבית, כל עוד אנחנו כמובן מבדעים שיש את המדיט האקדמי בפרויקט, אבל אפשר לדון ואפשר גם לעשות פרויקטים במקומות אחרים, וזה גם הרבה פעמים מוביל להצעות עבודה. אם יש מישהו שמקושר לאיזושהי חברה ורוצה לעבוד שם, אפשר להתחיל בתור פרויקט, צוברים ניסיון באותה חברה ואז ממשיכים. כמובן שגם אנחנו מציעים לפעמים מסלולים כאלה, זאת אומרת פרויקט הרבה פעמים יוביל בסופו של דבר, כמובן טוב, להצעת עבודה בחברה הזאת, זה חלק מהרעיון. מראים את מרכולתיכם לחברות, והחברות רואים עד כמה אתם טובים, ואחרי זה שואבים אתכם לעבודה. זהו, אלה כן יש עוד שאלות. שאלות ספציפיות על הפרויקט בתעשייה? אם למישהו יש עוד שאלות קונקרטיות, אחרי זה אין שאלה, אתם מוזמנים לשלוח מייל. אלילה, אלילה, נענה בשמחה. אוקיי, תודה יונתן. ועכשיו אני מזמינה את שרה. רגע, כרגע סיימנו את ההרצאות המקצועיות שלנו, אני מזמינה את שרה מאגף רישום כדי לדבר על תנאי הקבלה. והרגשום, וכמובן לענות על שאלות. אני כן מציעה ששאלות פרטניות לגבי מצבכם תשאירו למייל כדי לאפשר לשרה לענות על שאלות שרלוונטיות לכמה שיותר משתתפים פה בשיחה. בבקשה, שרה. שלום, שומעים אותי? שלום, שומעים? אז קודם כל, אני רוצה לעשות איזשהו סדר בתנאי הקבלה, אז אנחנו נעבור ביחד על תנאי הקבלה מההתחלה ועד הסוף, ואחרי זה אנחנו נענה לשאלות.
אז רק שנייה, אנחנו נסתכל ביחד. אוקיי. אז ככה. אז קודם כל, יש כמה תנאים שצריך לעמוד בהם. עכשיו אני אציג בפניכם את התנאי הקבלה הרגילים, ולאחר מכן נדבר על מתווה קורונה. ראשית כל, צריך לעמוד בידע במתמטיקה, שזה כולל בעצם או להיות מישהו שיש לו ציון של 75 ומעלה בבגרות במתמטיקה של 5 יחידות, או שיש לכם 85 ומעלה ב-4 יחידות, זה התנאי לקבלה אוטומטית. זה אחד מהתנאים. בנוסף לזה, צריך שיהיה לכם פסיכומטרי כללי של 620 לפחות, או אם יש לכם תואר ראשון שהוא מוכר על ידי המל"ג, בממוצע של 85 לפחות, זה גם מספק בשביל להחליף ציון הפסיכומטרי הכללי. ובנוסף צריך לעמוד באפיק הקבלה, שאפיק הקבלה גם לו יש כמה אופציות, אחד מהם זה ציון התאמה, כאשר ציון התאמה זה בעצם השקלול בין הבגרויות לפסיכומטרי, והוא בעצם עומד כרגע על 640 בשביל קבלה אוטומטית, שניתן לחשב את זה באתר שלנו במחשבון ממוצעים. במידה ולא, אפשר לעמוד גם בתנאי של ציון 140 ומעלה בחלק הכמותי של הבחינה הפסיכומטרית, וגם ציון התאמה של מדעים מדויקים שאינו נמוך ב-5 נקודות מהסף, וגם ציון 85 ומעלה במתמטיקה 5 יחידות, כאשר ציון של התאמה של מדעים מדויקים זה בעצם כולל ציון של 5, שאם יש לכם 5 נקודות, 5 יחידות בפיזיקה ו-5 יחידות במתמטיקה, אז זה נותן לכם בונוס לציון ההתאמה של 10 נקודות, ואו אם אתם לומדים בזה ולא בזה, ויש לכם תואר ראשון של ציון 85 ומעלה המוכר על ידי המל"ג, זה גם אפשרי בשביל להתקבל. תנאי נוסף זה ללא עבר אקדמי. מה זה אומר? זה או שלא היה לכם עבר אקדמי כלשהו, או שבעצם הלימודים הקודמים שלכם הסתיימו בממוצע של 75 ומעלה, ולא הופסקו מסיבות אקדמיות כמו כישלון בקורסים. עכשיו זה התנאים האוטומטיים לקבלה הרגילים. עכשיו יש את המתווה קורונה, שזה מאפשר קבלה גם ללא פסיכומטרי וגם ללא תואר, וזה מדבר, ויש כמה אופציות בדבר הזה. אז ראשית כל יש את הקבלה האוטומטית, שאם יש לכם 110 ומעלה בבגרויות, וציון 80 לפחות בבחינת סיווג במתמטיקה שנערכת בפקולטה להנדסה, וגם אתם עומדים בתנאים הבסיסיים שציינתי קודם מלבד תנאי הפסיכומטרי, אז אפשר להתקבל גם על אפיק זה, בלי לעשות פסיכומטרי. או אם אתם רוצים להגיש קבלה בעמידה של דיון בקבלה חריגה, אז אתם יכולים להגיש במידה ויש לכם 105 לפחות בבגרויות, ו-70 לפחות בבחינת הסיווג במתמטיקה, וגם כמובן עמידה בתנאים הבסיסיים, לפי מה שמפורט בטבלה, וכל זה יהיה בדיון פרטני ובאישור ועדת הקבלה על בסיס מקום פנוי, זאת אומרת זה לא קבלה אוטומטית, כמו שהיה לנו בקבלות האחרות. קבלה אוטומטית נוספת, היא שאם יש לכם ממוצע בגרות של 112 במעלה, ומתמטיקה 5 יחידות 92 במעלה, וגם עמידה בתנאים הבסיסיים חוץ מתנאי הפסיכומטרי, זה גם מאפשר קבלה ללא בחינת סיווג. ובקבלה החריגה במקרה הזה, שניתן להגיש בקשה שידונו בכם, זה ממוצע 107 ומעלה, וגם מתמטיקה 5 יחידות ב-85 ומעלה, ובתנאים הבסיסיים, מלבד הפסיכומטרי, בדיון קבלה החריגה, ועל בסיס מקום פנוי. בנוסף לזה, שימו לב שהרישום הרשמי לאוניברסיטה נפתח ב-19 לראשון, והסתיים ב-30 לרביעי, וכרגע אנחנו במתכונת של רישום מאוחר. מה זה אומר? זה אומר שברגע שהחוג מסיים את המכסה שלו, הוא יכול לסגור ללא הודעה מוקדמת, אז בשלב הזה זה בעצם אין תאריך סגירה מוגדר, פשוט ברגע שנגמר המקום בחוג, אז אנחנו נסגור את החוג בהתאם. עכשיו, בנוגע לשיפורים, אנשים שכרגע לא עומדים בתנאים אבל הם מעוניינים להירשם, יכולים לשפר בהתאם ללוח הזמנים של החוג. למשל, את הבגרויות אפשר לשפר עד ציוני קיץ, כל עוד מקבלים את מעבירים לנו את הציונים על תום השבוע הראשון של ספטמבר, והמועד האחרון שניתן לעשות בבחינה פסיכומטרית זה יולי. אוקיי,
עכשיו, אז בואו נראה קצת אם יש שאלות בנושא. אנחנו לא מתייחסים לכמותי, אנחנו מסתכלים על, מדובר על פסיכומטרי כללי, לא כמותי. רק רגע, רק אני רוצה לציין בכל רגע שאתם יכולים להעביר לנו מייל עם שאלות פרטניות שיש לכם, לכתובת של im@strudeltau.ac.il, וזה הכתובת לכל התשובות שלכם לגבי הרישום ותנאי קבלה. בנוגע למתווה קורונה לתלמידי מכינה, תלמידים שעושים את המכינה המשותפת עם בר אילן, אז הם יכולים לשלוח לנו מייל ואנחנו נבדוק להם פרטנית את הנושא. בואו נראה אם יש עוד שאלות בנושא. רגע. אוקיי. בנוסף, אני רק רוצה שתשימו לב שבאתר יש כל מיני אופציות המאפשרות תנאי לדיון וקבלה חריגה לאנשים אם הם לא עומדים בתנאי אוטומטי, אבל עומדים בכל שאר התנאים מלבד תנאי אחד, אז הם יכולים להגיש בקשה לדיון וקבלה חריגה בהתאם לכך שהם עומדים בתנאי. בואו נראה אם יש שאלות כלליות לכולם. כחוג לאחר תואר, שואלים אם ניתן להתקבל, רק שנייה, כחוג לאחר תואר, האם מספיק תואר ראשון עם ממוצע 85 כתנאי קבלה אוטומטית? אז כמו שאמרתי, כן. יש אופציה במידה ואתה עומד גם בתנאים הבסיסיים, כמובן של ידע במתמטיקה, בבגרות, אבל אין לך פסיכומטרי ואפיק הקבלה, אז אתה יכול לעמוד בתנאי הזה, זה יחליף לך, אם יש לך בעצם תואר ראשון בממוצע 85, זה יכול להחליף לך את הפסיכומטרי ואת אפיק הקבלה. עבור חוג לאחר תואר, כמובן, זה תקף גם לתנאי קבלה לחוג לאחר תואר, וגם לקבלה רגילה לחוג דו-חוגי נוסף. תכף אנחנו נשלח רק שנייה את המייל. בואו נראה. התנאים הנוספים לקבלה אוטומטית על בסיס בגרויות זה התנאי קבלה הבסיסיים. מה הם תנאי הקבלה הבסיסיים? זה העבר אקדמי וידע במתמטיקה, שזה נדרש בכל מקרה לעשות את זה. בואו נראה, עוד שאלות. רק רגע. אוקיי, בגרויות קיץ צריכות להגיע בהתאם ללוח הזמנים כדי שיתחשבו בהם. עד תום השבוע הראשון של ספטמבר. זה בהתאם ללוח הזמנים. אוקיי, רק לאנשים שאולי זה עשה להם קצת בלגן, יש אופציה להתקבל על בסיס הטבלה הזאת של התנאים האוטומטיים שיש שם את הפסיכומטרי, ויש לנו למטה בנוסף את מתווה הקורונה. וכל אלה זה אפיקים נפרדים, שכל אחד אפשר לעמוד באחד מהם, או בטבלה, שזה האפיקים המצטברים, התנאים המצטברים לנושא. אוקיי. אני לא. בוא נראה עם שאלות נוספות. אוקיי, שימו לב דרך אגב לאנשים שנרשמים במתכונת דו-חוגית ומשלבים את זה עם תואר דו-חוגי נוסף, עליהם לעמוד גם בנתונים של התואר השני אליו הם רוצים להתקבל וגם בנתונים של התואר הזה. ציון התאמה לא ניתן לחשב ללא פסיכומטרי, במידה ולא עומדים באפיק של הציון התאמה אז אפשר לגשת לתנאי אחר שמחליף אותו, יש פה ציון התאמה או ציון אחר. בואו נסתכל. השאלה, מה אם אני עומד בתנאים לקבלה חריגה בשתיים מתוך שלוש התנאים? אוקיי, שימו לב, הקבלה החריגה היא ממי שעומד, מי שלא עומד רק באחד מתוך תנאי הקבלה הבסיסיים, בתנאי שהוא עומד בתנאי החלופי לאותו תנאי. זה חשוב.
אוקיי, בואו נסתכל. נראה לי שעניתי בערך על כל השאלות הכלליות. יש לנו עוד, עוד משהו ש... שנייה. מבחן אמיר, אוקיי, אני רואה שיש פה שאלה על מבחן אמיר. שימו לב שבמידה ואתם מתקבלים לא על סמך פסיכומטרי, ואין לכם ציון אמיר או אמירם, אז אתם תצטרכו להתקבל, והתקבלתם על סמך הבגרויות, אתם תצטרכו לבצע מבחן אמיר או אמירם כדי להגיע לרמה הנדרשת של אנגלית, שזה כרגע 100 לפחות בבחינה, ואז תוכלו לעשות זאת עד ספטמבר. זאת אומרת, אם אתם תתקבלו, תירשמו והתקבלתם על פי קורונה, שזה ללא פסיכומטרי, ואין לכם תנאי אנגלית, אתם תצטרכו להגיע לתנאי הנדרש של הרמה באנגלית, עד ספטמבר יש לכם לגשת התנאי האחרון בשביל להגיע לתנאי. בואו נסתכל מה עוד יש פה. אני רואה שיש קצת שאלות לא פשוט לרישום. אוקיי. האם יכול להיות שיסגרו את ההרשמה לתוכנית לפני שיגיעו ציונים של מועד אפריל? אז כמו שאמרתי, ההרשמה כרגע היא במתכונת מאוחרת. זה אומר שכרגע, אם עוד לא נרשמתם לאחר מכן הגיעו הציונים וכבר סגרו את הרישום, אתם לא תוכלו להירשם. אבל אם נרשמתם וציינתם, ובעצם במהלך הרישום אתם פשוט נרשמים לחוג, החוג מחכה לפי לוח הזמנים לנתונים לפני שהוא שולח דחייה כלשהי, ורק בהתאם לנתונים שהתקבלו לאחר מכן, בהתאם לכך תהיה קבלה או דחייה. ולכן אפשר להירשם מתי שרוצים, כל עוד החוג פתוח לרישום, שכרגע זה במתכונת של הרשמה מאוחרת. ברגע שהרישום בעצם, ברגע שיסגרו המקומות ברישום, אז יסגר הרישום גם, אין לנו התראה מוקדמת בנושא. אוקיי, מה עוד? סמסטר אביב, אם אפשר להתחיל את התואר בסמסטר אביב, אז כרגע עוד אין לנו את הרשימה הסגורה של מי שיפתח לרישום בסמסטר אביב, אפשר להתעדכן בנובמבר עם פתיחת הרישום לסמסטר אביב, עם רשימת כל החוגים שיפתחו לרישום. אוקיי, בואו נראה, משאלה נוספת. שרה, בינתיים כשאת מחכה לשאלות אני אשמח להיעזר בפרופסור צבירן, את איתנו? כן. פרופסור צבירן. עלו כאן בקיוני כמה שאלות לגבי שילוב עם חשבונאות, אז אני אשמח אם תוכל להגיד כמה מילים על זה. אין בעיה. קודם כל, אני אמשיך את הנקודה של שרה. מדעים להייטק, אני לא יודע על סמסטר אביב, אבל השילובים עם ניהול או חשבונאות לא קיימים בסמסטר אביב. זאת אומרת, אנחנו מתחילים את שנת הלימודים רק פעם אחת בסמסטר החורף. זאת אומרת, השילוב הזה... גם מדעים להייטק. אוקיי, אז אצלנו, אני לא יודע למה שרה התכוונה, אצלנו זה לא הולך להשתנות. אנחנו מקבלים פעם בשנה. לגבי, ראיתי פה כמה שאלות, האמת היא שעניתי עליהן בפרטי, אבל יש, כמו שאמרתי, יש לנו שני חוגים לתואר ראשון, החוג לניהול והחוג לחשבונאות. הסיבה ששמנו את הדגש על מדעים להייטק וניהול, זה כי שם תפרנו יחד את התוכנית כדי ליצור בסיס לתעסוקתיות בשני חוגים שהם בעצם לא ממוקדים עיסוק ספציפי בניגוד לחוג לחשבונאות. החוג לחשבונאות הוא גם כן מסלול דו-חוגי, אפשר בהחלט לעשות מדעים להייטק עם חשבונאות, למה זה טוב או למה זה טוב? כי חשבונאות הולך גם עם דברים אחרים, גם עם כלכלה וגם עם משפטים וכו'. תראו, חשבונאות מכין אתכם, חוץ מהידע האקדמי, חשבונאות מכין אתכם בעצם לבחינות מועצה, כדי לקבל את התואר רואי חשבון, ודומה לפקולטה למשפטים שמכשירה אתכם לבחינות לשכה כדי להיות עורכי דין. עכשיו, אם אתם באים ממדעים להייטק, שזה התואר השני, וחשבונאות, מטבע הדברים אתם רוצים לעשות את זה באחד משני אפיקים. האפיק האחד זה שאחרי שגם, או סליחה, שלושה אפיקים. האפיק האחד זה להישאר עם הידע האקדמי בחשבונאות, לא לעשות רישיון רואי חשבון,
ולעבוד בעולם ההייטק, כאשר אתם מכירים את עולם החשבונאות, אבל למשל אתם לא יכולים לחתום על דוחות כספיים, כי אתם לא רואי חשבון. האפיק השני הוא להמשיך ולעבור כמובן את בחינות המועצה, יש שתי בחינות מועצה שצריך לעבור, וברגע שעברתם אותם, אתה רואי חשבון עם הכשרת יתר בעולם ההייטק, שמאפשרת לכם לקחת אחד משני נתיבים, או לעבוד בחברות הייטק, באפיק הכספי-כלכלי עם תואר רואי חשבון, תואר מקצועי, לא תואר אקדמי, התואר אקדמי ברור שיש. או לחילופין, לעבוד במשרדו רואי החשבון במחלקות ההייטק, שהן המחלקות הכי מפותחות שמה, במחלקות ההייטק, לעבוד בתחום הזה, ואני מוכן להעז ולתת מסלול נוסף שהוא יצריך קצת יצירתיות, זה בכל משרדי רואי החשבון הגדולים, יש היום מעל ל-50% מהמשרדים האלה, יש להם מחלקות ייעוץ, שעוסקות בעצם בייעוץ למגוון חברות, אבל זה לא סוד שחלק גדול מהם זה חברות הייטק גדולות ומובילות. וזה נותן לכם את היכולת לבוא גם עם הרקע החשבונאי וגם עם הרקע של המדעים להייטק, כדי לתפוס שם את התפקיד. אני מניח שהתפקיד הראשוני בטח יהיה אנליסט, כי ככה מתחילים מלמטה, אבל אין ספק שההשכלה הזאת תאפשר לכם לעלות מהר מאוד בסולם התפקידים שם. אני מנסה לעבור עוד פעם על השאלות, אם יש שאלות חדשות בתחום הזה, אני כרגע לא רואה שום דבר. אגב, מה ששרה אמרה על המדעים להייטק, נכון גם לשילוב מדעים להייטק וניהול, החוג לניהול מתמלא, זה לא סוד, זה היה גם בעיתונות שיש רישום גבוה מאוד השנה, גם כי יש כאלה שלצערם ולצערי ויתרו על הטיול אחרי צבא, עקב הנסיבות, וגם כי זה כנראה שנת C, אז אנחנו מוגבלים במספר המקומות, כרגע ברישום פתוח, כמו ששרה אמרה, זה רישום מאוחר, אבל הרישום הוא כרגע פתוח, בשלב מסוים, בגלל להיעדר מקום, בשלב מסוים נצטרך לסגור אותו. זהו. אלייך, הילה. יופי, תודה. לך אין שאלות, נכון? אני יכול ללכת. אתה יכול ללכת, אתה משוחרר. תודה. תודה רבה, תודה לכולם, ובהצלחה. תודה. שרה? כן. האם תוכלי להרחיב קצת על שכר הלימוד? כי ראיתי שיש כאן כמה שאלות בנושא, גם לגבי הדו-חוגי וגם לגבי חוג לאחר כן. אז רק לפני שאנחנו עוברים לשכר לימוד, אני רציתי להדגיש רק נקודה נוספת של הבחינת סיווג. אנשים שרוצים להתקבל על סמך הבחינת סיווג, אז קודם כל יש לכם פה בקישור, אם אתם נכנסים לתנאים באתר, ברגע שאתם לוחצים על זה, יש לכם פשוט את כל הנתונים של מתי אפשר לעשות, לגשת לזה, ומתי יש קורס הכנה, לא חייב לעשות את קורס ההכנה, ואפשר רק לגשת בעצם, ואלו המועדים כמו שאתם רואים פה, וכל הפרטים שתרצו לדעת בעצם נמצאים פה באתר. עכשיו, בנוגע לשכר לימוד. אוקיי. אז במידה ואתם לוקחים את זה במסגרת חוג לאחר תואר, אז אתם עושים בעצם מבחינת השעות כמותית, כמו שעות שבערך עושים חצי תואר. מה זה אומר? שבמקום, כמו של תואר של 3 שנים, שאתם משלמים 300% עבור שכר הלימוד, 100% עבור כל שנה בערך, אתם תשלמו 150% מחצית. אוקיי? כמה זה 100%? השנה זה 10,289, וכל שנה זה נקבע מחדש על ידי המל"ג, ועוד תשלומים נלווים. כלומר ש... כרגע חוג לאחר תואר למשל, הוא בערך יוצא בסביבות 17,000 שקלים לכל התואר. זאת אומרת, וזה תלוי גם כמובן כמה שנים אתם עושים אותו, וכמה שנים תשלמו תשלומים נלווים, אבל בגדול זה ככה, וגם כמה כמובן יהיה שכר הלימוד באותו שנה היסוד. ועבור תואר מלא של 3 שנים, שאותו אתם משלבים ביחד עם הדו-חוגי אחר, אז הוא יעלה לכם 300% כמו תואר ראשון רגיל, שזה בסביבות ה-33,000 שקלים, בהתאם פלוס מינוס, ותלוי כמובן בעמידה בשנות התקן של התואר. אוקיי, בוא נראה אם יש שאלות חדשות על קבלה או נוספות. בינתיים, שרה, אני אענה על כמה שאלות שענו פה, שעלו כאן כמה וכמה פעמים. ראשית, לגבי הכוכבית, ראיתם שבמצגת של בני הייתה כוכבית של הענקת התואר מותנית באישור המל"ג. זה הליך כל תואר חדש, אנחנו
הקמנו פה תואר חדש, וכל תואר חדש עובר איזשהו הליך אישור והסמכה של המועצה להשכלה גבוהה. ההליך הזה הוא תמיד בשתי פעימות, פעימה ראשונה אישור תוכנית הלימודים ופתיחתה, והפעימה השנייה היא בעצם אישור הסמכה סופי של התואר בזמן הלימודים. אני יכולה להגיד שההליך הזה כבר נמצא, כמובן שקיבלנו אישור לפתוח את התוכנית, הפעימה הראשונה אושרה כבר מזמן, באוגוסט 2018, וכעת אנחנו כבר נמצאים בשלבים סופיים של הפעימה השנייה. בכל מקרה, גם אם האישור לא יגיע עד אוקטובר, אז כל סטודנט וסטודנטית שמתחילים ללמוד אצלנו, חותמים על התחייבות של האוניברסיטה להענקת תואר בכל מקרה, כלומר הנקודות שלכם בכל מקרה לא הולכות לאיבוד, במקרה יוצא הדופן והקטסטרופלי שבו לא יאשרו את התואר. יש לציין שמעולם לא קרה שבאוניברסיטת תל אביב נפתחה תוכנית לימודים והתואר לא אושר, בכל מקרה כאמור יש לכם איזושהי רשת ביטחון של האוניברסיטה. זה בנושא הזה. לגבי תואר שני, כרגע כתוכנית חדשה מוכוונת העשייה, אין לנו כרגע מנגנון לתואר שני, אתם גם רואים שיחסית התשתית המחקרית שלנו מצומצמת, התשתית התיאורטית, ולכן ניתן, אין לנו תואר שני, אבל ניתן למשל להתקבל לתואר שני בהנדסת חשמל אצלנו בפקולטה, אך יש לציין שנדרשת תוכנית השלמות מאוד מאוד נרחבת של תיאוריה ומתמטיקה ופיזיקה ושלל נושאים, כך שמי שחושב שעוד לפני תחילת הלימודים של תואר ראשון הוא כבר רוצה ללכת לתואר שני בהנדסת חשמל, אז יכול להיות ששווה לו לחשוב על להירשם מראש לתואר ראשון בהנדסת חשמל. כמובן שיש אפשרות להירשם לתואר שני בחוג השני שאתם בוחרים לקחת בניהול וכולי. לגבי בקשה למלגות, כמובן ניתן לפנות לדקנט ולקבל מלגה. שואלים פה מתי עתידים לאשר את התואר, אנחנו מקווים שבאמור אנחנו כבר נמצאים בשלבים סופיים של הליך האישור. דוד, אתה רוצה להרחיב קצת על הפעילויות של ארגון עמיתי התעשייה בפקולטה? אתה רוצה שאני ארחיב? רגע, רגע. אני יכול להרחיב, אין בעיה. שומעים אותי? אז הפקולטה להנדסה היא ייחודית לא רק בקמפוס של אוניברסיטת תל אביב, אלא גם בין האוניברסיטאות בארץ, בכך שהיא מקיימת קשר מאוד הדוק עם התעשייה. יש לנו ארגון עמיתי תעשייה שחברות בו היום כ-35 חברות, מהחברות הגדולות במשק, משלל דיסציפלינות, ביטחוניות, חברות רב-לאומיות, חברות ישראליות גדולות, ואת השמות כולנו מכירים. הסיבה שאילה ביקשה ממני להזכיר את הארגון הזה היא בכך שהחברות האלה שהן קשורות אלינו, הן גם אלה שמיהרו להציע פרויקטים לתוכנית. למסלולים הראשונים לא נדרשו הרבה פרויקטים, כי הם היו, המסלול הראשון היה קטן, השני היה קצת יותר גדול, אבל עכשיו ככל שהמחזורים גדלים והשנים נהיות מתקדמות יותר, אז יש יותר צורך בפרויקטים. אנחנו כבר מכינים את התשתית לפרויקטים האלו להמשך הדרך. החברות מהתעשייה מעורבות ביום-יום בפקולטה, הן מארגנות אירועים שמקרבות בין התעשייה לבין החברות. יש ימי זרקור לגיוס כוח אדם, שמופנים גם לתלמידי התוכנית הספציפית הזו. החברות קובעות את תלמידי היעד, ולפי תלמידי היעד כך
תקבע אופי של יום הזרקור, ביום הזה מגיעות החברות, כל פעם חברה אחת, עם צוותים של מגייסות של כוח אדם, צוותים טכניים כדי לאמוד את האיכות של המועמדים, אוספים קורות חיים, אפילו מראיינים רעיון ראשוני אם אפשר, נותנים קצת הרצאות, עושים קצת כיף לסטודנטים כדי למשוך קהל, והדברים האלה למעשה מייצרים אצלנו, בין הבוגרים שלנו, יחס תעסוקה שהוא באופן פרקטי 100%. כלומר, אין בוגר שלנו שמסיים את הלימודים ולא מוצא עבודה. אני מקווה שזה יישמר גם אחרי הקורונה, אבל אנחנו מקבלים דיווחים מהסטודנטים שלנו שזה המצב. אירועים נוספים שהתעשיות עושות אצלנו הם סיורים בתעשייה, הרצאות, יום ספורט, כל מיני אירועים לכבוד חגים, תחילת שנת הלימודים, סוף שנת הלימודים, כך שכבר ביותכם תלמידים אתם תקבלו את הקשר הראשוני עם התעשייה, רובכם, כנראה 95% מאלה שיתחילו בתוכנית, הם בסוף יעבדו בתעשייה. כלומר, הקשר הזה הוא קשר מאוד חשוב, הוא ערך מוסף רב ערך שנותנים לתלמידים בתוכנית הזאת. יופי, תודה דוד. יש כאן שאלה שאומרת, האם הקורסים של מערכות מידע ונתונים הם מספיקים כדי להתקבל למגוון עבודות לתחומים אלו, ואיך הן בהשוואה לקורסים לתחומים אלה בתואר של הנדסת תעשייה וניהול. לא, בעצם קצת, יש פה כמה שאלות שחוזרות על עצמן, בין התואר, בין מדעים להייטק, בשילוב של ניהול לבין הנדסת תעשייה. אולי אני אגיד כמה מילים, ואם בני ירצה הוא יוסיף, בני מצוי בסילבוסים יותר לעומק, אני אבל חשוב להדגיש, כי גם אני עניתי למספר שואלים בצ'אטים, תואר בהנדסה הוא חיה שונה. בתואר בהנדסה יש הרבה רקע פיזיקלי, יש מתמטיקות נוספות שאנחנו מלמדים, משוואות דיפרנציאליות חלקיות, משוואות דיפרנציאליות, כל מיני כלים מתמטיים שפשוט אין להם צורך בעולמות האלה של תכנות של מדע ומדע נתונים. אם מועמד שוקל את הרצון להעמיק ברוחב הגדול של הנדסה, אז מדובר בתוכנית שהיא 4-שנתית, מדובר בתוכנית שהיא מאוד אינטנסיבית בלימודי התשתית שלה, למעשה 2.5 ראשונות הם רק תשתית, שזה יותר מכל התואר הזה, ולכן קורסי הקצה הם קורסים עם גוון שונה מקורסי הקצה כאן. אנחנו נותנים גם בצד של התכנות וגם בצד של המערכות מידע, אני חושב שאני יכול להגיד בביטחון יותר ממה שניתן במסלול בהנדסה. אבל אנחנו נותנים את הצד הפרקטי, את מה שאתם תצטרכו כשיושיבו אתכם מול המסך ויגידו לכם, יש פה בעיה, צריך לגרום לרובוט הזה, לא ליפול אחרי שהוא עושה שני צעדים, בגלל הבאגים שעשה המהנדס הזה שלמד במוסד אחר שהוא לא מוסד מספיק טוב. וזה מה שאתם תצטרכו לעשות, ואתם מקבלים את הכלים הכי טובים כדי לעשות את זה, אם זה בתכנות ואם זה במערכות מידע. כמו שאמרה הילה, אם פניכם צד ההנדסי הרחב, אז זה צד שמצריך 4 שנות לימוד, הוא מצריך תשתיות הרבה יותר רחבות, והוא לא ייתן לכם את האפשרות ללימודים הרב-תחומיים הייחודיים האלו, שנותנים לכם תואר כפול, ונותנים לכם את האפשרות לפתוח חלונות ליותר מעולם אחד. בני, אולי תוסיף אם אני לא דייקתי במשהו. כן, אז מילה במילה הזו, אני חושב, אמרת את זה בצורה יפה ומדויקת. אני רק אחדד, אנחנו, אף אחד מאיתנו, מהדוברים כאן, לא יעצור, אף אחד מכם שמתדפק על שערי הפקולטה להנדסה או על החוג למדעי המחשב. אנחנו מברכים כל מי שרוצה ומעוניין בדברים האלה. באופן טיפוסי זה מסלול יותר תובעני,
ומאפשר פחות רב תחומיות, כן? זאת אומרת, אם אתם רוצים ללמוד גם חוג שני, בהנדסה אתם לא יכולים אפילו אם אתם איינשטיין הבא, זה פשוט לא אפשרי מבחינה מנהלתית, במדעי המחשב זה אפשרי, אבל זה מאוד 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 תובעני. אז מי מכם שהיה רוצה להספיק ללמוד עוד משהו, בהחלט יש מקום לשקול את התוכנית. אני גם רוצה לחזור שוב על הנקודה שדוד אמר ולהדגיש אותם, בוודאי ובוודאי שאי אפשר להשוות את כמות הידע שלומדים בהנדסה או מדעי המחשב לידע שלנו, רק מבחינת מספר שאתם יכולים לראות עם זה. יחד עם זאת, בתחומים מסוימים, בגלל שיש לנו את היכולת להיות יותר ממוקדים, אנחנו נותנים יותר מאשר התוכניות האלה, ואם תסתכלו על מה לומד, אני בא מהפקולטה להנדסת חשמל, תסתכלו על כמות שעות התכנות שלומד תלמיד אצלנו בפקולטה, זה פחות מאשר כמות שעות התכנות שלומדים בתוכנית שלנו. ואותו דבר מבחינת מדעי הנתונים, יכול מישהו לגמור תואר מדעי המחשב, לדעת הרבה פחות על Data Sciences מאשר הוא לומד אצלנו, כמובן שאם הוא ייקח מספיק קורסי בחירה וכן הלאה, אז הוא יוכל להשלים את זה גם בתוך מדעי המחשב. אז אלה היתרונות והחסרונות של התוכנית. שוב, מי שרואה את עצמו בצד ההארדקור של טכנולוגיה, שלא ילך ללמוד הנדסה, זה בהחלט דבר נפלא ומומלץ, ואמור לא נעמוד בדרכו. זה מיועד קצת לקהל אחר, אני חושב. אילה, את רוצה להוסיף משהו? אני פשוט עוברת עוד קצת על שאלות, לבדוק, למשל מישהו ביקש, כבר שניים ביקשו לדבר על השילוב של ביולוגיה עם התוכנית. דוד, אתה דיברת על ביולוגיה חישובית. אני נתתי את זה בתור דוגמה, בו, תראו, ככל שאנחנו מדברים על שילובים, במיוחד לאור העובדה שבצד השני, בדו-חוגי, יש, זה רק חצי תואר, כי זה דו-חוגי, מאוד תלוי מה תלמדו בביולוגיה. אם תלכו לפקולטה למדעי החיים ותלמדו שם בעיקר זואולוגיה ובוטניקה, אז הידע שלכם לביולוגיה חישובית כנראה לא יהיה קיים. לעומת זו, אם תתמקדו בקורסים שהם פונים לכיוונים האלה, אז אני חושב שתוכלו לבנות שילוב מעניין. לכן, כל הדוגמאות שנתתי הן כמובן דוגמאות שלוקחות בחשבון בחירה נבונה של השילובים הדו-חוגיים. פרופסור צבירן דיבר על כך שבניהול בנינו איזו המלצה. מה לקחת בניהול כדי לעשות שילוב שהוא שילוב מנצח? כלומר, לקחנו את הקורסים בניהול, הם חיברו מספר קורסים ייעודיים לטובת אנשי הייטק שרוצים ללמוד ניהול, ויצרנו מין תוכנית שהיא יותר מובנית לשילוב הזה. אנחנו מתעתדים לעשות את זה גם עם פקולטות נוספות, כשמדעי החיים בהחלט כבר הרימו את הכפפה, עוד אין לנו את זה מוכן, ולכן זה מצריך קצת יותר עבודת מחשבה מהתלמיד, שהחליט ללמוד ביולוגיה או מדעי החיים ביחד עם הייטק פלוס, ולבחור קורסים שבאמת ייתנו לו שילוב שיהיה יותר בעל ערך. בוא נראה אם יש עוד שאלות. שרה, ראית עוד שאלות שקשורות לרישום וקבלה? בינתיים עניתי בצ'אט, אבל אני לא ראיתי שאלות כלליות נוספות, אבל אני שוב גם מסתכלת. יופי. אם יש למישהו שאלות פרטניות, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל. אני מיד אשתף. אולי מכיוון שאין עכשיו אף אחד שמדבר, אז אני אתנדב אולי להגיד עוד איזה מילה. יש הרבה מאוד שאלות לגבי השילובים ומה אפשר לעשות אם יש שילוב כזה. אז קודם כל צריך להבין,
אני, בקובע שלי כמעסיק בעולם ההייטק, גם לא מעניין אותי בכלל מה, מה למדתם בדו-חוגי. תנו לי את הקורסים האלה שמציעים בהייטק פלוס, זה מספיק מבחינתי כדי לרצות אתכם בתור עובדים אצלי. כל השאר זה בונוס. אם יהיה לכם יכולת ניהול, הרי ממילא לא תקלטו פה כמנהלים. אם יהיה לכם יכולת במשפטים, ממילא אתם לא תהיו עורכי פטנטים ביום הראשון שלכם פה בעבודה. אבל העובדה שאנחנו יודעים שיש לכם עוד משהו, היא עובדה שנותנת לכם כוח. אבל תיקחו את זה בתור, קודם כל, מה מעניין אתכם? מעניין אתכם קצת פסיכולוגיה? גם אם זה לא זיווג טוב ביחד עם הייטק, תלכו על זה, כי זה מעניין אתכם. זו ההזדמנות שלכם בחיים ללמוד משהו שמעניין אתכם, בלי איסורי מצפון. בסוף, תמצאו שגם בזה אתם עושים שימוש. אני היום מנהל המון אנשים, אם היה לי קצת ידע בפסיכולוגיה, יכול להיות שהייתי מנהל יותר טוב. אז גם למנהל טוב לדעת פסיכולוגיה, גם לאיש הייטק טוב לדעת כל מיני דיסציפלינות. אז הבחירה בחוג השני היא אתם מספיק מקבלים בבחירה של הייטק ביטחון תעסוקתי, אתם לא צריכים כל כך להתעמק בסוגיה, האם זה הולך ביחד מאוד טוב או קצת טוב או מספיק טוב, תלכו למה שמעניין אתכם, ההייטק לדעתי נותן לכם מספיק ביטחון תעשייתי, יהיה ביקוש, אתם, באתר האינטרנט יש ציטוטים של בכירים מאוד מהתעשייה שבדקו את התוכנית, שהם שותפים בפיתוח של התוכנית, והם יכולים להעיד על זה, ואם אתם רוצים אתם יכולים גם לשאול עוד אנשים, זה משהו שקיים במבנה של התוכנית שהותאם לדרישות של התעשייה. הדו-חוגי, זה יכול להיות מבונוס עד לעזרה מהותית בתפקיד טוב יותר בהמשך הדרך. תודה דוד. בואו נראה אם יש כתובת המייל, אתם יכולים לראות, מצרפת אחת מהשאלות, לינק של דף באתר שלנו שמכיל את כל הסילבוסים המורחבים של הקורסים. אתם מוזמנים לעבור עליהם, להיכנס לסילבוסים, לקרוא, ואולי אתה סימון פה לכם בדיוק על מה... לגבי מערכת השעות, הלימודים של מדעים להייטק, כבר דיברנו על זה קצת כאן, אנחנו מלמדים החל משעות הצהריים, החל משתיים בצהריים, לעתים שלוש, ועד שמונה, אנחנו משתדלים לסיים בשמונה, השנה יצא לנו יום אחד עד תשע, אנחנו מקווים שזה לא יחזור על עצמו, השאיפה שלנו היא לצמצם את הלימודים לארבעה ימים בשבוע, לא כולל יום שישי, והמערכת מותאמת בעצם לשלושה סמסטרים, מחוג לאחר תואר, כך שמי שלוקח לשישה סמסטרים, פורס את הלימודים, ולוקח פחות קורסים מהמערכת עבור מובנית, לוקח פחות קורסים כל סמסטר. המערכת בנויה כסמסטר א' של שנה ראשונה קורסי תשתית, סמסטר ב' של שנה ראשונה קורסי ליבה, וסמסטר א' של השנה השנייה, קורסים מתקדמים וקורסי בחירה, כשבעצם אנחנו כבר קורסים את קורסי הבחירה במהלך על פני כל השנה, ומי שלוקח את זה כדו-חוגי, במשך השנתיים הראשונות שלו בעצם, גם א' וגם ב', בסמסטרי א' הוא ייקח שלושה קורסי תשתית בשנה הראשונה, ושני קורסי תשתית בשנה השנייה, או להפך, ובסמסטר ב' הוא קנה על שניים או שלושה קורסי ליבה בסמסטר ב' בשנה הראשונה, ואת שאר קורסי הליבה שהוא לא לקח בשנה א', הוא ייקח אותם בסמסטר ב' של שנה א'. את הפרויקט שלנו, באופן יוצא דופן, לפקולטה להנדסה, אנחנו מאפשרים לקחת
גם בחודשי הקיץ, בתיאום כמובן עם החברה ועם, ועם יונתן, דוקטור יונתן אוסקרומצקי, שהוא אחראי אקדמי, כל עוד זה מתאים לכל הצדדים, ניתן להתחיל את הפרויקט כבר בחודשי הקיץ, ואז לרוב יש יותר זמן להשקיע בפרויקט. תאריך אחרון, שרה דיברה עליו, ובעצם אנחנו ברישום מאוחר, וברגע שנגיע למכסה שלנו אנחנו נסגור רישום, קחו גם את זה בחשבון, כדאי לא להתעכב יותר מדי. קורסי ליבה, לא, הם לא שייכים, לא, קורסי הליבה הם חלק מקורסי התוכנית, אנחנו מחלקים את זה, בעצם שלוש קבוצות של קורסים. קורסי התשתית אלה הקורסים המתמטיים, מבוא להסתברות וקורס תכנות פייתון. קורסי הליבה הם הקורסים, הם מבנה נתונים ואלגוריתמים, מבוא ללמידת מכונה, מבוא לחומרה, קורס תכנות C, שזה קורס, זה שפת התכנות השנייה שלנו, וניתוח נתונים, שהוא בעצם קורס סטטיסטי. ואלה קורסי הליבה. הקורסים המתקדמים זה מערכות מידע בסיסי נתונים ומבוא למערכות הפעלה, שזה גם קורס תכנות מתקדם, ושאר קורסי הבחירה גם במקצועות מדעי הנתונים וגם בדיסציפלינות של הנדסת חשמל ומדעי המחשב. כאמור, אני חוזרת קצת ל... עניינים טכניים שדיברתי עליהם בהתחלה, אנחנו לא במתכונת זום רגילה כאן, אנחנו במתכונת וובינר, ולכן בעצם לכם המשתתפים אין אפשרות להפעיל מצלמות ומיקרופונים ולדבר איתנו, אלא בצ'אט, אבל כמובן שאפשר גם לשלוח לנו שאלות פרטניות בדפי הפייסבוק, גם של הפקולטה להנדסה, גם של מדעים להייטק, וכמובן לשלוח לי במייל, אני שוב אצרף את המייל שלי. אוקיי, נראה לי... שאלות. לאיזה קהל התואר מכוון? אוקיי, אנחנו כבר עברנו על זה קצת, אבל אנחנו נחזור על זה שוב. התואר בעצם מכוון לכל מי שרוצה להשתלב בתעשיית ההייטק, גם במקצועות שהם ליד הטכנולוגיה, כלומר מי שרוצה לקבל כלים טכנולוגיים, אבל לא בהכרח להיכנס לתחומי המחקר ופיתוח וההנדסה העמוקים, ולמי שרוצה לשלב ביחד עם הכלים הטכנולוגיים גם איזשהו תחום או לנפש או להרחבת הידע. פרופסור מנדלוביץ' דיבר פה על שלל שילובים אפשריים ביחד עם ניהול, כלכלה, חשבונאות, תקשורת, אומנויות, משפטים, שהוא תואר די מסיבי, משפטים ומדעים להייטק, מוסיפים להם שנה, גם כאלה יש לנו, יש לנו משלבים עם סוציולוגיה ועם פסיכולוגיה ועם ביולוגיה, ועם פילוסופיה ומזרח תיכון. כבוגרי חוג לאחר תואר יש לנו הכל ממדעי התזונה, דרך ניהול, מדעי המדינה, יש לנו בוגרי בית הספר לרפואה, יש לנו אדריכלים ובוגרי תואר במשפטים וחשבונאות. בעצם יש לנו מגוון גדול. נראה לי שאנחנו הגענו לסיום. דוד, יש לך עוד משהו לעשות? לא, אני חושב ש...
אני מופתע לטובה מכמה דברים, קודם כל מהארגון שאת ארגנת, בכל הכבוד לך, אבל מעבר לזה היה כאן הרבה משתתפים, בחלק מנקודות הזמן עלינו על 200 משתתפים. דרך אגב, אם היינו רוצים לעשות את זה באולם בפקולטה, אין אולם בפקולטה שיכול להכיל כל כך הרבה אנשים, אז טוב שזה נעשה בזום, או בוובינר של זום. אני באמת חושב שאלה שבאו והתעניינו עשו מעשה נבון. אני לא אומר שלכל אחד זה מתאים, אבל אני אומר שהתוכנית הזו שווה בדיקה, היא תוכנית מיוחדת, היא קיימת רק בפקולטה שלנו, רק בפקולטה להנדסה של אוניברסיטת תל אביב. היא תוכנית שמתאימה מאוד לאוניברסיטה שלנו, שהיא אוניברסיטה מולטי-דיסציפלינרית, שמכילה למעשה 9 פקולטות בדיסציפלינות מאוד שונות. ולכן אני מקווה שהשעה ו-50 דקות האחרונות היו מועילות עבורכם, ונתנו לכם את החומר הנדרש כדי לבצע את ההחלטה, שהיא אחת ההחלטות החשובות בחיים שלכם, מה ללמוד. ואם תחליטו ללמוד אצלנו, אז אנחנו מאוד נשמח, וגם אם לא, נאחל לכם הרבה בהצלחה. תודה רבה, דוד. תודה רבה לכולם. מקווה שנתראה בכנס לפתיחת שנת הלימודים בספטמבר 2020, ובכל מקרה, שוב, אנחנו זמינים גם בדפי הפייסבוק של מדעים להייטק והפקולטה להנדסה. אני אתן שוב את מספר הטלפון שלי, 03-640-8790, חפשו אותי, מדעים להייטק הילה, ותגיעו גם למייל שלי, שיהיה לכם המשך היום נעים.